ערב טוב לכולם. זכינו להגיע לראשונה למושב ינון. הפעם האחרונה שאירחתי ריח של פרות היה לפני 40 שנה. זה גם נוסטלגיה, מחזיר אותנו לימי קדם. השיעור הזה יהיה בעזרת השם רפואת עזרא חיים בן סעידה מעודי. הודעה קצרה לפני שמתחילים. כידוע לכם, בביקור הקודם שלי כבר הודענו שפתחנו כאן מרכז לתמיכה ובעלי תשובה. להראות את האמת לאנשים על ידי חלוקת דיסקים, הרצאות ביוטיוב או בפייסבוק, זה חשוב מאוד, זה הזרעים. זורעים את הזרעים ואז הם מתחילים לצמוח. אבל איך הם יצמחו, זה לא פחות חשוב. ואם לא יהיה להם מעקב ותמיכה והדרכה, הסיכוי שהם יצמחו נכון הוא קלוש. כי בודדים הם האנשים שרצים לישיבות ולשיעורי תורה כדי שילמדו אותם איך לחיות. בודדים. רוב האנשים, אם לא מביאים להם את האוכל עד לפה, לא אוכלים. לצערנו הרב, שזה מגיע לרוחניות. בעולם החומר רצים אחרי האוכל. בעולם הרוחני, לצערנו הרב, בורחים מהאוכל. האוכל הנשמה כמובן. לכן פתחנו כאן מרכז. יש שם צוות גדול של רבנים, רבניות, שמדברים עם אנשים, מחזקים אותם, מדריכים אותם, מקשרים אותם לאן שצריך. כל מי שאתם מכירים שבתחילת הדרך, מדובר כאן אך ורק על אנשים שבתחילת הדרך, לא אנשים שדתיים וצריכים פסיכולוג. כן? אנשים שצריכים את החודשים הראשונים, הדרכה נכונה כדי לקשר אותם למקום הנכון במקום מגוריהם. אם זה חברותה, אם זה בית כנסת, תפילין, מה שהם צריכים, כן? המספר הוא 058-513-2627. 058-513-2627. המרכז ממוקם ברמת בית שמש. הייתי שם בעצמי, הסתכלתי במחשב של אחד האברכים שם, הוא דפדף לי שם בדף, הוא לבד היה לו מעל 500 שמות. מספרי טלפון, מתי דיבר איתו פעם אחרונה, כל שם עם תוכנה רצינית ביותר, מקצועי מאוד, אנשים על רמה, אנשים שאכפת להם. המרכז הזה הוא נכס לעם ישראל. מי שגם רוצה לתרום למרכז הזה, מוזמן מאוד. זה בדיוק כמו החזרה בתשובה, זה ממש קירוב לכל דבר. עוד דבר אחרון, כמו שאתם רואים, יואל פותח את הדוכן. הדוכן הזה מיועד לתרומות לדיסקים, מי שרוצה לתרום לדיסקים. כל לילה שאנחנו באים להרצאה, אנחנו מביאים מינימום 2,000 דיסקים לחלוקה חינם. מינימום, לפעמים 5,000. תלוי בכמות האנשים. החינם הזה, מישהו משלם עליו, זה לא בא בחינם, תודה. החינם הזה זה תרומות של אנשים. לכו מה זה? טוב, הנה עוד משהו זכינו, חומש תימני. אבל דווקא את מה שאני צריך לא הבאת. הבאת בראשית, הבאת ויקרא, שמות, סליחה. אוקיי. אתם שומעים מה אני אומר? אז הדיסקים האלה, מישהו הרי מממן אותם. מי זה? עמך ישראל. מכל התרומות שאנשים תורמים, בין בארצות הברית, בין בישראל, הצלחנו כבר לחלק חלוקה ראשונה 100,000 דיסקים, חלוקה שנייה 1,000,000 דיסקים. עכשיו פנחס ראובן שיהיה בריא עשה 300,000, ועכשיו עוד 500,000. זאת אומרת כבר 2,000,000 דיסקים במדינה של 6,000,000 יהודים. וכמעט הגענו לכל משפחה פה, כן? עד כדי כך שהייתי לפני שבוע בכלא מעשיהו, בתוך הכלא, במקום שיש אסירי עולם, אי אפשר להוריד את ההד שם, מקום שיש אסירי עולם, הרבה מהם כבר חזרו בתשובה מהדיסקים, בתוך המאסר. יש אגף תורני. אתם רואים,
שלכל דיסק יש כתובת. עשרות פעמים אנשים אמרו לי, כבוד הרב, אתה יודע, חזרתי בתשובה, מצאתי דיסק שלך על הרצפה. אחד מצא את זה בבוץ, שטף את זה, ירד הצבע, הדפסה. אמר, לא האמנתי שזה יעבוד. ניגבתי את זה, הכנסתי, נדלקתי, חזרתי בתשובה. אחד מצא את זה ליד הגלגל של האוטו על הרצפה. מישהו שם את זה במגב, זה נפל, החזיק, הרים את זה, ואומר שירד גשם באותו יום גם. זה נס שזה היה שם, הוא ראה את זה. הרים את זה, ניצלו חייו, ניצלה נשמתו לנצח נצחים. מדיסק של פחות משקל, מציל משפחות, מציל בנים, נכדים, נינים. תחשבו מה זה פה, מה מדובר פה, חתיכת פלסטיק שעולה פחות משקל. איך אומרים, אמר לי מישהו, ביס מהפלאפל, מצילים 5 נפשות. מי שלא מבין את זה, מה אני עוד יכול להגיד יותר מזה? זו ההשקעה הכי טובה שיש, שהייתה ושתהיה. אין יותר טוב מזה. גם ככה מלכתחילה הזוהר מלא בשבחים על מי שמשתתף בקירוב ומציל נשמות. הזוהר אומר שמי שמציל נפש אחת, אפילו אחת, ב-70 שנה שרץ אחריו, הרס את עצמו, שילם עליו כספים, קנה לו, מה לו, הצליח להציל אחד בתשובה, היה שווה לו. ואם זה 100, ואם זה 1,000, ואם זה 20,000, ואם זה 100,000. את המלך של המלכים, כן. טוב, אנחנו כידוע לכם סיימנו את ספר בראשית, נכנסים לספר שמות, ספר בראשית כולו 2,200 שנה, הוא מתאר תקופה של 2,200 שנה מבריאת העולם ועד ירידת בני ישראל למצרים. הסאונד לא טוב, יש פה אקו. פרשת בראשית, זו הפרשה הראשונה בתורה, היא 1,400 שנה. 1,400 שנה, כן, מצוין, זהו. 1,400 שנה, כל ספר בראשית, 2,200 שנה. רק לתת לכם דוגמה, ספר ויקרא, חודש. כל ספר ויקרא. ספר דברים, כל ספר דברים, חודש. ספר בראשית, 2,200 שנה. ירידת בני ישראל למצרים, 70 נפש. יציאתם ממצרים כעבור 210 שנים, קרוב ל3.5 מיליון יהודים, ועוד נוספו עליהם הרבה ערב רב. כן, כן, בסדר. שיניתי דעתי. אם זה מאורן הקנדי, זה בסדר. שריך, תודה. שומעים? אז איך אפשר להסביר שעם מתוך 210 שנים, שזה משהו כמו 8-9 דורות, הגיע מ-70 ל-3 מיליון לפחות? אז התשובה היא בתוך התורה, כתוב מפורש, ש6 בקרס אחד ילדו. ממש, ילדו רביעיות, חמישיות, שישיות. היה נס גדול. יש כלל בעולם שמי שמענים אותו כנגד האמת, מה הפירוש? אם מענים אותו בגלל שהוא רוצח או רשע, טוב מאוד, מגיע לו. אבל מי שמענים אותו והוא חף מפשע, כאשר יענו אותו כן ירבה וכן יפרוץ. הוא מקבל בזכות זה סייעתא דשמיא מיוחדת מהשם. זאת אומרת, אנשים רודפים אחריו, אבל השם נכנס לעזור לו. ולא רק זה, גם מי ששנו, השם עוזר לו יותר ממי שאהוב. איפה לומדים את זה? מלאה. וירא השם כי שנואה לאה, ויפתח את רחמה. היא מביאה ילדים. למה? כי בזמנם, בעל מאוד אהב את אשתו, היא מביאה לו ילדים. זה היה דבר גדול בעיניו. היום העולם קצת השתנה, פחות מעריכים לצערנו הרב, אבל אז זה היה דבר גדול. רואים שלאה אמרה בעצמה שבגלל שהיא מביאה או שהיא מצליחה להביא עוד ילדים, אתה יהבני אישי, האיש שלי, אדוני, בעלי,
יואב אותי עוד יותר שאני מביאה לו ילדים בזמן שרחל לא מצליחה להביא ילדים, כן? אז וירא השם כי שנואה לאה ויפתח את רחמה. משמע אם היא הייתה אהובה כמו רחל, היא לא הייתה מביאה הרבה ילדים, אז היא הרוויחה מזה. חצי מעם ישראל, שישה שבטים באו ממנה, יותר משאר שלושת האימהות, וכל זה היה בגלל שהיא הייתה שנואה. רואים מכאן שמרוויחים מזה, לא מפסידים. זה בתנאי שלא הבאת עליך את השנאה. אם אתה פושע ושונאים אותך, זה משהו אחר, אתה לא מגיע לך פרס. אם אפשר לא להזיז את הכיסאות כל שנייה, משתדל לא להזיז אותם, זה מטרטר את האוזן. תודה. אז בואו רגע נתקדם. הירידה למצרים ב-70 נפש, מיד התורה מתחילה לתאר את התהוותו של עם ישראל. עם ישראל עכשיו נהפך לעם. אמנם בתורה כתוב בזמן מתן תורה, היום הזה נהיית לעם. זאת אומרת, אופישלי, בצורה רשמית, במתן תורה נהפכנו לבנים אתם להשם אלוקיכם, בכם בחרתי מכל העמים להיות לי לעם. אבל באמת זה התחיל כבר מאברהם, יצחק ויעקב. כבר מאברהם אבינו היה ברור שאנחנו הולכים להיות העם הנבחר. שאברהם נקרא אברהם העברי, וכל העולם מן העבר השני של העולם, ואברהם מן העבר השני. זאת אומרת, השם כבר נשבע לאברהם, ואחר כך ליצחק, ואחר כך ליעקב. שלוש פעמים, חזקה כבר, זהו. הבטיח לשלושת האבות, שהוא לעולם לא יחליף את זרעם באף אומה אחרת. הוא מחויב לברית הזאת שהוא נשבע וקראת עם עם ישראל. ספר בראשית, הוא דן בענייני יחידים. מה פירוש יחידים? אבות האומה. אברהם, יצחק, יעקב, השבטים, עניינים יחידים. מיד איך שמתחיל באופן כללי הדיבור על עם ישראל, מה רואים מיד? התאהבותו של עם ישראל כאומה, מיד האנטישמיות מתחילה. זה דבר מעניין. מהשנייה הראשונה שנהפכנו לעם, למשפחה גדולה והתיישבנו בארץ גושן, כבר יש אנטישמיות כנגדנו כעם. לא שלא היה קודם, כבר נלחמו באברהם, כבר סתמו לאברהם את הבארות, סתמו ליצחק את הבארות, כבר קינו בו. זאת אומרת, כבר מהשורש, מהאבות שלנו, כבר היה שנאת יהודים. אבל מה שמעניין, איך שהתאבנו לעם, עוד לפני שהספקנו להשפיע בשום דרך שהיא על העולם. לא לטוב, לא לרע, לא עשינו עדיין טוב, לא עשינו עדיין רע, שום דבר. מיד התחילו לשנוא אותנו. פלא פלאים, תכף תראו פסוקים מפורשים. האם זה מקרה? מה שקרה, שמתחילת הבריאה, מתחילת הירידה למצרים, התאבותינו כאומה, מיד מתחילה אלינו השנאה. זו שאלה ראשונה. האם זה עניין שצריכים לחיות איתו כי ככה השם רוצה? זו שאלה שצריכים לשאול. שאלה שנייה, מהי הסיבה לשנאה הזאת? לכל שנאה בעולם יש סיבה. לפעמים כתוב בחז"ל שבית המקדש השני נחרב על שנאת חינם. מה פירוש? שהשנאה הייתה על סתם. האם באמת יש כזה דבר, שנאה שהיא על סתם? למשל, אני יכול לשנוא את הקיר הזה? אם אני אגיד לכם שאני שונא את הקיר הזה, מה תגידו עליי? תור באברבנל מחר ב-10 בבוקר. משוגע. נכון או לא? אם אני אגיד שאני שונא את המפה הזאת, מה תגידו? שוגע, מה יש לך עם המפה עכשיו? אם אני אגיד שאני שונא פה, יש כאן איזה משהו על הרצפה, הוא ממש מעצבן אותי, אני שונא אותו. אז מה יגידו? זה לא נורמלי. למה? כי איזה סיבה יש לך לשנוא דברים כאלה? מה זה, מה יש בזה בכלל? יש כזה דבר, שנאת חינם בכלל? התשובה היא באמת לא. כל מי ששונא, כשתשאל אותו למה אתה שונא, הוא ייתן סיבה. למה אתה שונא אותו? לא אוהב צבע האור שלו. אוקיי. למה אתה שונא אותו? הוא מדבר בחטא ועין, מעצבן אותי. אוקיי. למה אתה שונא אותו? הוא שמן. טוב. למה אתה שונא אותו? הוא דחליל. למה אתה שונא אותו? הוא מטומטם. למה אתה שונא אותו? הוא גאון. למה אתה שונא אותו? הוא לא יהודי.
למה אתה שונא אותו? הוא עושה לי רעש. יש איזה משהו, אין סתם. אז למה חז"ל קוראים לזה שנאת חינם? כי יש שנאה שלכאורה היא מוצדקת, ויש שנאה שהיא אינה מוצדקת. כל עוד השנאה מוצדקת, לא אמרתי שהיא מותרת, אבל היא מוצדקת, כלומר אפשר בדין לתרץ בבית דין למה אתה שונא את האדם הזה, כן? למשל, אחד בא אומר, למה אתה שונא אותו? הוא בגד בעם ישראל. איך? התחתן עם גויה, עזב את הארץ, חי בגלות, כמו גוי גמור. לכן אני שונא אותו. מותר או לא, אפשר להתפלפל. אבל לפחות נתן סיבה שהיא מוצדקת על פי התורה. שהתורה אמרה שאנשים אסור להם לעשות את זה. למה אתה שונא אותו? הוא רוצח. והשם אמר שאסור לרצוח. עכשיו נדון אם אתה יכול לשנוא אותו, לשנוא את המעשים שלו, טוב, זה כבר סוגיה בפני עצמה. אבל לפחות הוא נתן סיבה, זה לא שום דבר אישי. אני שונא אותו כי הוא מורד בהשם. והרי דוד המלך כתב מפורש, משנאיך השם, אסנה. מי שנגדך השם, אני שונא אותו. זה בתנך, ולא מצאנו שהשם כעס על דוד שהוא אמר את זה. להפך, זה מופיע בתנך. משהו הזה מובן לחלוטין. טוב, אז מתי זה שנאת חינם? שאתה שונא יהודי בגלל שהוא שונה ממך. אתה נגיד באת מגרמניה והוא בא ממרוקו, והוא לא מוצא חן בעיניך כי הוא שונה ממך, הוא מתלבש אחרת, האוכל שלו אחר, קצת התפילה שונה, הצורת דיבור שונה, אותו דבר הפוך. למה אתה שונא אותי? אני ממרוקו והוא מגרמניה, אני מתימן והוא מפולין. זה למשל שנאת חינם, כי בסופו של דבר כולם בנים של השם, זה נגזר עליו להיוולד בגלות הזאת, וזה נגזר עליו להיוולד בגלות הזאת, וזה לא בידם, אף אחד לא שאל אותך איפה תיוולד, וממילא אם נולדת בגרמניה אתה מדבר כגרמני, ואם נולדת בתימן אתה מדבר כתימני, זה לא היה דבר שבחרת בו, גם צבע העור שלך זה לא דבר שבחרת בו, גם המבטא שלך זה לא דבר שבחרת בו, גם שם המשפחה שלך לא בחרת בו, הצבע נקבע לפי האקלים ולפי החמצן והאוויר שנושמים, זה משפיע על הגנים, לכן בסין כולם צהובים, עם, אור, עם שר חלק שחור, אין סיני בלונדינים, טלטלים, לא תמצא כזה דבר, כי הם חיים שם אלפי שנים והם נושמים את אותו אוויר, ובסקנדינביה כולם בלונדינים עם עיניים כחולות, וכל מקום ומקום זה לפי האוויר שנושמים שם כבר הרבה דורות, ורק היהודים דומים לכולם, כי הם מפוזרים בכל העולם בגלל העונש שכתוב בתורה שאם לא נשמע בקול השם הוא יפזר אותנו בכל העמים, והפצתי אתכם בעמים ונשארתם במתי מספר, קצת מכם רק ישרדו, הרוב ימותו. על מה? על זה שעזבו אותי. מלכתחילה אני מעניש אתכם, אני זורק אתכם ארץ הקודש ומפזר אתכם בכל העולם בגלות, אני גורם ביניכם פירוד. פירוד זה מכה קשה למשפחה. למשל, אבא שיש לו 10 בנים, מה הוא מעדיף? שכולם יעבדו במפעל, יעזרו אחד לשני, יטפלו בחנויות, או שאחד ייסע לו ליפן, השני לרומניה, השלישי בכלל אני יודע מה, ביוון. אז זה מפורר את כל המשפחה, זה ברור, כן. מפה מתחילה הצערה כבר. הפירוד הוא תמיד רע. האחדות היא תמיד טובה, אפילו לרשעים. אחיו והצבא שלו היה ביניהם אחדות. הם ניצחו במלחמות יותר מדוד וצבאו, שהיו הרבה יותר צדיקים, אבל לא היה כל כך אחדות כמו אצל הרשעים, כן? בכל אופן, נחזור לעניין. השאלה השלישית שצריכים לשאול, מה עלינו לעשות כדי לייצר ידידות בינינו לבין האומות? האם זה רצון השם שכל הזמן ישנאו את היהודים בעולם? שאלה שנייה, האם יש סיבה לשנאה הזאת? שאלה שלישית, האם יש דרך ליצור ידידות בינינו לבין הגויים? אחרי הכל, האם יש כזה דבר? אז תשאל אותי רגע, שאלה ראשונה ושלישית זה הבא תליא, אחד תלוי בשני. אם זה רצון השם, אז אין שום דבר, לא יעזור לנו כלום. ואם זה לא רצון השם, אז אולי באמת אפשר לעשות שלום עם הגויים. אבל אם זה רצון השם, אם תענה לי על שאלה ראשונה שזה רצון השם, אתה לא צריך כבר לשאול את שאלה שלישית. כן או לא, מה אתם אומרים? אם אני אענה על שאלה ראשונה שזה כן רצון השם,
האם שייך לשאול האם יש דרך ליצור ידידות בינינו לבין האומות? מה אתם אומרים? תשובה היא כן. יש הרבה דברים בעולם שהשם רוצה א', ואנחנו כופים עליו לעשות ב'. ודאי, מה השאלה בכלל? למשל, דוגמה אני אתן לכם. אדם עכשיו התחתן עם גויה, או שאדם קיים יחסים עם אישה נשואה. בשני המקרים זה עבירה חמורה מאוד. עכשיו הגויה מתעברת, וגם האישה נשואה מתעברת. שניהם זה נגד רצון השם. השם לא רוצה שיהודי יתחתן עם גויה ולא יביא ממנה ילדים, והשם גם לא רוצה שיהודי ילך עם אישה נשואה ויביא ממנה ילד ממזר. אז למה השם עוזר? שיוולד ילד בריא וייצא ויחיס אותו כל רגע, למה? כי השם נכנע לבחירה שלנו, כי ככה הוא עשה את העולם, העולם הזה זה בחירה. ראי אנוכי נותן לפניכם היום את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ובחרת בחיים. סימן שאפשר לבחור ברע, במוות. ושבוחרים ברע, מי עוזר לנו? מי עוזר לך ללכת לדיסקוטק ביום שישי בלילה? לחלל שבת וללכת לעשות שם עבירות כל הלילה. מי נותן לך חמצן? מי עוזר לך לנהוג להגיע לשם בשלום? מי עוזר לך לנשום בזמן שאתה עושה את העבירות שם במחלל שבת? בלי השם אתה יכול לעשות צעד אחד בחיים? שנייה אתה יכול לזוז? אתה יכול לחשוב? שנייה בלי שהשם מחיה אותך? ודאי שלא. אז מי עוזר לך? הכל מעט השם. אז מה התלונה שלך? למה השם עוזר לי? היה עדיף שלא יעזור לי, שימנע ממני ללכת. אבל ככה לא השם, השם אמר במפורש, אני לא מתערב לך בבחירה. יש יהודי אחד בגרמניה, קוראים לו דוד ביטון. אני ביקשתי, כלומר הוא אמר לי, אתה יכול להשתמש בשם שלי, לספר לכולם על הטעות שעשיתי, שילמדו לא ליפול באותה מלכודת כמוני. מפורש, אני יכול להראות לכם, הוא שלח אימייל. אתמול אני סיפרתי עליו בלי להגיד את השם. היום הוא שלח עוד אימייל, מפורש, אתה יכול גם להגיד את השם שלי לעיני כולם. שידעו, שידעו שזה אמת הסיפור. מה המסכן הזה עשה? יהודי מרוקאי שהיה פה בארץ, מרוקאים כידוע לכם הם היו מקושרים חזק מאוד לדעת עד לפני שתי דורות, ואז חלה הידרדרות מסיבית אצלם, אבל עד לפני שהם באו לארץ כמעט כולם היו דתיים, כמעט כולם. כשהצרפתים באו לשם הם השפיעו עליהם מאוד לרעה, מרוקו נהייתה מדינה אירופאית כביכול, והמודרניזציה תמיד הורס את הקשר עם השם, תמיד. תסתכלו היום, אייפונים, כל המכשירים האלה, זה הורס את הקשר שלך עם השם. זה מפריד בינך לבין הקדוש ברוך הוא, בינך לבין הקדושה, בינך לבין התורה, זה לוקח לך את כל המוח, את כל המחשבה, זה מכניס אותך בתומעה אדירה. קשה מאוד להיות עבד השם עם כל הדברים האלה. שומעים? אז מה רואים מכאן? שהיהודי הזה הוא בא ממשפחה מסורתית, כן? עוד פעם בעיות, ברוך השם, כל לילה אותו סיפור השתבח שלו. שטן לא מרפא. וסיפר לי היהודי הזה שהוא נסע לגרמניה והכיר שם אישה גויה גרמניה. שומעים? לא לשכוח, לפני שתי דורות הסבות שלה יכולים להיות טוב. בהחלט יכולים להיות נאצים. הרבה מהגרמנים, מי היה הסבות שלהם? אנשים שהיו או נאצים או שתמכו בנאצים, כן? הוא התחתן איתה והביא כמה בנות לעולם, ועכשיו בשנה וחצי האחרונות הוא גילה את ההרצאות שלי והתחיל להקשיב ומקשיב ומקשיב ובוכה יום ולילה על מצבו. יש לו בנות בבית, הוא פתאום מבין שהן גויות, שהן לא בנות שלו, שאין לו שום קשר רוחני איתן, שהוא לא יראה אותן בכלל בעולם הבא, והכי גרוע, שיקבל עליהן עונש שאין לו קץ. זה הוא הבין. אבל מה יעשה עכשיו? הלוואי שיכול להחזיר את הגלגל אחורה איזה 10-20 שנה. מעוות, לא יוכל לתקון, מה יכול לעשות? אדם שהביא ממזר לעולם, מה הוא יעשה? יהרוג אותו? אין רשות להרוג אותו.
זה לא בלתי אפשרי. הנזק נעשה, זהו. עכשיו הממזר הזה יחיה פה 20, 30, 50 שנה, יחיה כמה שיחיה, אותו אדם שהביא אותו לעולם כבר נפטר, מת, והממזר הזה ממשיך להקות בו יום ולילה, לא שהוא אשם, כלומר, הבן אדם אשם, הוא רק נולד למציאות הזאת, התינוק. יום אחד הוא גודל והוא חווה והוא לא יכול להתחתן עם יהודיה רגילה כי הוא ממזר, בלגן. כל עוד הממזר הזה חי, השטן עושה שמות באותו יהודי. כל ראש השנה הוא מביא אותו בתביעה, תראה, תראה, הביא ממזר לעולם, הלך עם אישה ששייכת לאיש אחר, אישה נשואה, לא מתבייש, עוול כזה עשה, הרס משפחה, הפריד בין אישה לבעלה, כל מיני סיפורים כאלה. השטן עושה מזה מטעמים, מה אתם חושבים? שטן, מה זה שטן? זה קטגור בבית משפט. ראיתם איזה אכזרים הקטגורים בבתי משפט? אני לצערי הרב הולך הרבה לבתי משפט. להעיד בעד כל מיני ילדים שהסתבכו, נערים, באמריקה שם הבית משפט זה לא כמו פה. שם זה אימה אדירה שם. אני יכול לצייד שם. זה לא כמו פה, מהמשפחה צועקים, רבים, מכות במסדרון. עומדים לך כל מיני שוטרים כמו נאצים, גיסטאפו שם. אתה לא יכול לצייד שם, בטעות תרים את הטלפון או משהו, תעשה קצת רעש, תופס אותך מהצבא, רוצר אותך במקום, רק תצייד שם. יושבים שם, אתה לא יכול להזיז את הכיסא שם, אין כיסא, יש ספסלים שם. הדגלים האלה שם עם הנשרים, עומדים לך מול העיניים, יושב לך איזה שופט אכזר. זה המציאות שם, מערכת המשפט שם היא אכזרית ביותר. ועכשיו אתה בא, ושם העונשים גם הם קשים מאוד. קשים מאוד. בן אדם יכול על עסקת סמים לקבל 50 שנה מאסר. והבתי סוהר שם, עם כל הכבוד לפה, בערך פי 10 יותר גרוע. עצם זה שאתה עם מפלצות, מפלצות אדם שם. תראו איזה אנשים יש שם. שאתה הולך לשוליים בחברה האמריקאית, אתה רואה איזה אנשים יש שם, אתה מתחלחל. אתה לא מאמין שיש באנשים האלה נשמה בכלל. ועכשיו איזה ישראלי מסכן, איזה בחור בן 20, 22, על טעות טיפשית של שעה, שעתיים, צריך לשבת איתם 30 שנה עם המפלצות האלה, יאנסו אותו יום ויום ולילה שם. אתם יודעים מה הולך שם? לפעמים אני מצליח. אני הולך, נותן עדות טובה, משכנע את השופט, נטפל בילד הזה, נביא אותו לישיבה. תיתן לו עוד צ'אנס, תתני לו עוד צ'אנס, לפעמים זה שופטות גם. התובע יוצא מדעתו, כאילו שעכשיו אתה פגעת בו אישית. אובג'קשן, התנגד, יואנר, איך זה יכול להיות? אני לא רואה שום סיכוי. אז חייבים למצות איתו את הדין במלוא חומרת הדין. מה פתאום שתיתנו לו ללכת על תנאי? מינימום 5 שנים אני דורש. זה שנאה יש להם בעיניים. מה אתם חושבים? כל אחד יכול להיות בתפקיד הזה? זה רק רשעים יכולים להיות בתפקיד הזה של תובע. אדם צדיק לעולם משמיים לא מגלגלים אותו לתבוע אנשים ולגמור להם את החיים. אפילו אם מגיע להם. חז"ל, הם ישבו בסנהדרין. כתוב בגמרא, סנהדרין קטלנית, זה הוציאו להורג אדם אחד ל-70 שנה. מה, לא היה מחלל שבת? לא היה רוצחים? לא היה עובדי עבודה זרה? לא היה כל מיני נואפים? בטח שהיה. עולם כמנהגו נוהג, כי יצר האדם רע מנעוריו, גם אז היו את הדברים האלה. היו רוצחים, היו נואפים, היה הכל. ומחללי שבת אמנם בקושי היה, בקושי, אבל היה, לא שלא היה בכלל. אז איך זה שרק אחד ב-70 שנה מצאו מישהו שראוי למוות? זה לא ככה, מה פתאום? יכלו להוציא אלפים כל שנה להורג. הם עשו הכל כדי לא להוציא אף אחד להורג. היו חוקרים כל כך הרבה את העדים, שיהיה ביניהם איזו סתירה. איזה זה היה מתחת לעץ? איפה ראית את העבירה? מתחת לאיזה עץ? עץ תאנים. מה היה גודל התאנים? מה זה שייך עכשיו לרצח? אני אומר לך שזה היה ברחוב כך וכך, מתחת לעץ תאנים, ויש שם רק עץ אחד, וזה שם היה. מה עכשיו משנה גודל התאנים?
למה היו שואלים את זה? כדי למצוא סתירה בין העדים. אחד אומר גדולות, העד השני אמר קטנות, מצאנו סתירה בעדים, לא מוצאים להורים. שומעים? מבינים מה אני אומר פה? זאת אומרת, לא רצו, אפילו שאני דיין, ותפקידי להוציא להורג, מתוך תרי"ג מצוות, ארבע מהם זה הוצאה להורג. סקילה, שריפה, הרג וחנק. זה מוטל על הדיינים של הסנהדרין. להוציא להורג רשעים. והם עשו הכל כדי לא להוציא אנשים להורג. מה? תשאיר את זה להשם, למה אני צריך להיות התליין? ברגע שאתה רואה תובע בבית משפט חילוני, עם האכזריות הזאת, שהוא בכוח רוצה להכניס את הבן אדם הזה לדיראון עולם, למרר לו את החיים. אתה רואה את האכזריות הזאת, אתה משתגע. וואו, איזה אנשים רעים יש בעולם, אתה משתגע. באיזה שנאה יוקדת. נחזור לענייננו, אז אומר לי הביטון הזה, פרסם את הסיפור שלי, אני עכשיו רוצה להיות צדיק, אבל אני עמוק בבוץ. תשמעו את זה כל הצעירים והצעירות שיושבים פה היום. גם פה בארץ יש התבוללות גדולה, שלא תחשבו שזה רק בחוץ לארץ. שמעתי שיש איזו מדינה של שחורים, גויים, שהרבה ישראלים נסו לשם, והתחתנו עם כל מיני גויות שחורות שם, והביאו משם ילדים. אחר כך הם זורקים את הילדים שם, והם בורחים להם יום אחד. הם מנצלים אותם מינית, זה כל מיני שחורות, אין להם מנת משכל גבוהה, כמו שפחות מין. והן נכנסות להיריון, והן מביאות ילדים, והוא מביא גויים לעולם הטיפש הזה, וכל הסיבה שהוא הלך לשם בשביל שתהיה לו שפחת מין. על זה הוא יישרף אלפי שנה בגיהנום המטומטם הזה, בשביל חצי שעה פה, חצי שעה שם. זה לא יאומן, איזה טיפשות יש לאנשים. וכאן חסר פה אלפים של אנשים שהתחתנו עם גויות שבאו מרוסיה ואוקראינה וסט פיטרסבורג. הרי רוב הרוסיות שבאו לכאן הם לא יהודיות לפי ההלכה, ויש עשרות אלפי ישראלים שהתחתנו איתם והילדים שלהם כולם גויים. היה לנו סמינר בטבריה לפני שנה ומשהו, אחד הביקורים שלי פה. יום חמישי יש לנו סמינר בנתניה בעזרת השם, אבל אז היה לנו סמינר בטבריה, והיה שם איזה בחור אחד מתוק מדבש שכבר חזר בתשובה מההרצאות והביא את אבא שלו, שוב יהודי מרוקאי, הביא אותו לסמינר, שגם אבא יהפך לשומר שבת. הוא כבר עם ציצית, כיפה, בחור מברך. יום שישי אנחנו הולכים לסעודת ארוחת בוקר, יום שישי בבוקר, סמינר התחיל יום חמישי. יושבים בשולחן, הוא מספר לי על העבודה שלו, על זה, כל מיני סיפורים. פתאום השם מכניס לי, לפעמים זה ממש רואים שזה משמיים. זה בכלל לא היה שייך לשיחה בכלל. פתאום התחלתי לדבר על אריק שרון. מה שייך עכשיו אריק שרון, מדברים בסעודה על הסמינר? סיפרתי להם שאימא שלו הייתה גויה והוא לא יהודי בכלל. ורה מרוסיה, אבא שלו הכיר אותה, גויה רוסיה, ורה. היא לא רצתה להתגייר גיור אורתודוקסי ולשמור מצוות. לקח אותה לאיזה רפורמי. ואת יהודיה, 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 שימי פה את המעטפה ויאללה שלום. וככה נולד אריק, הלוחם הדגול. מעניין, שני הלוחמים הכי גדולים בעידן המודרני של עם ישראל, מי הם היו? שני הלוחמים הכי רציניים שהיו פה, אריק שרון ורפול, שניהם גויים, פלא פלאים. כתוב, הידיים ידי עשיו, הכל כל יעקב. עם ישראל הוא לא בדיוק גיבור ביריות, בקרבות, זה ההצטיינות של עשיו. אז אני מספר, אז הוא שואל אותי, איך זה יכול להיות שאריק שרון גוי, מה? אני אומר לו, אמא שלו הייתה גויה, אז הוא גם גוי. מה זה משנה שהוא יודע עברית ואוהב את ישראל? הוא גדל פה, מה? נולד פה. גם דרוזים נולדו פה ומדברים עברית, אז מה? חסר הערבים פה שיודעים עברית יותר טוב מישראלים? כל הזמן אתה מכיר כאלה, אז מה זה אומר שהם יהודים? אז ההוא, פתאום אבא שלו אומר לי, רגע, אז אני גם כן לקחתי את אשתי לאיזה רב ותוך חמש דקות הוא גייר אותה. ואני שואל אותו, תגיד, היא שמרה מצוות? כן, מצוות. היא שמרה איזה מצוות? היא קיבלה על עצמה שמירת מצוות? צוחק, מה פתאום מצוות?
לא, אנחנו לא דתיים. אז בעצם אני מסתכל על הבחור הנחמד הזה ואני אומר לו, אתה מבין מה קורה פה, כן? מסתכל עליי, הוא עושה לי ככה, אני אומר לו, זה עכשיו יתברר שאתה בכלל לא יהודי, אתה גוי מסכן, שומר מצוות והוא גוי. אמרתי לו, איפה אתה גר? אמר לי, איפה הוא גר? אמרתי לו, תפנה לרב זה וזה בבית דין, תגיד לו שאני שלחתי אותך ויגיירו אותך על המקום, לא יעשו לך שום בעיות, כי כבר רואים שאתה שומר מצוות. רק סימום, הוא יתלפן אליי, אני אדבר איתו. יגיירו אותך צ'יק צ'ק, אל תדאג, אתה כבר שומר מצוות, אתה כבר חרדי, מה? למדת, אתה לומד, אתה קשור לתורה, שומר שבת, בסדר גמור. פתאום מה הוא אומר לי? רגע, אבל מה עם אחותי? יש לה שלושה ילדים, והיא נשואה לאיזה ישראלי אחד. הישראלי הזה לא חולם שאשתו גויה ויש לו שלושה ילדים גויים, לא חולם. וזה המצב של עשרות אלפי ישראלים פה במדינה. עשרות אלפי ישראלים פה במדינה נשואים פה לגויות, והילדים שלהם הם לא שלהם. הם משקיעים בהם את החיים שלהם, נותנים להם מיליונים, ובסוף מגיעים לשמיים, לעולם לא התחתנת. מה זאת אומרת? בטח שהתחתנתי, הנה תמונות מהחתונה. יהודי לא יכול להתחתן עם גויה, אין כזה דבר. אבל רב קידש אותי. הרב טעה, הוא לא ידע שהיא גויה, מאיפה הוא ידע? לא תמיד יש דרך לדעת. חורבן נוראי זה, מה? אתם חושבים שזה צחוק? זה נקרא באנגלית The Silent Holocaust. השואה החשאית. יש שואה רעשנית שהיא עושה הרבה רעש, כל הזמן מדברים עליה, זה השואה שהייתה לנו באירופה. זה כולם מדברים על זה, יש מוזיאונים, ספרים, סרטים, זה שומעים על זה כמעט כל יום. ויש שואה חשאית שאף אחד לא מדבר עליה. זה השואה של נישואי התערובת שמביאה חורבן והביאה כבר חורבן נוראי על עם ישראל, שכמעט ולא נשארו יהודים בעולם בגלל זה. אנחנו לפי הסטטיסטיקה 13.2 מיליון יהודים בלבד בעולם. היינו צריכים להיות 4 מיליארד לפי החשבון. מ-4 מיליארד נשארו 13 מיליון. אתם מבינים עכשיו את גודל החורבן או לא? על 6 מיליון שנרצחו, כמה בוכים, כמה צועקים, כמה כואב הלב ובצדק. על 4 מיליארד שנאבדו מעם ישראל, כמעט ולא מדברים מילה. כמו שחז"ל אמרו, אלמא דשיקרא, עולם השקר. כל מה שאתה רואה פה, הכל הפוך. לכאורה היינו צריכים, אם על השואה בוכים כל כך וצועקים כל כך על 6 מיליון שעבדו, כמה היו צריכים לצרוח על 4 מיליארד שעבדו לנו? בלי סוף, והיינו יכולים שנייה לנשום. 4 מיליארד מאמנו הלכו לעזאזל בנישואי תערובת. בהתבוללות. הכי גרוע שאלה שהתבוללו לפני כמה דורות הם גם אלה שהביאו לעולם את אותם שונאי ישראל. בן אדם עכשיו הולך מתחתן עם גויה, מביא איזה ילד לעולם שהילד גוי. הילד הזה או יום אחד יתחתן עם איזה גויה אחרת ויוולד לו ילד, זה כבר הנכד. והנכד הזה שונא ישראל, הוא מזרע עמלק, מה אתה רוצה? הוא נשמה של גוי. ירדה בו נשמה של גוי. יכול להיות גלגול של היטלר בכלל. יכול להיות גלגול של אייכמן. אתה לא יכול לדעת, זה השם מחליט איזה גוי להכניס בתוכו. מי הביא אותו לעולם? ישראלים מירושלים. תארו לכם את גודל העונש שהוא יקבל. חס וחלילה, לו יצויר, שמה שאומרים על היטלר זה נכון, שסבתא שלו הייתה גויה, או סבא שלו לא יודע בדיוק מה, יהודיה, או יהודי, לא יודע בדיוק מה, מספרים כל מיני סיפורים. על הצד שזה אולי נכון, אז יש איזה יהודי שהלך עם גויה פה, או הפוך, או יהודיה שהלכה עם גוי, והביאו את המפלצת הזאת לעולם, ועשה את מה שעשה, והיהודי או היהודיה הזאת עכשיו צריכים לשלם על כל אחד ואחד. שהם הלכו אחרי האהבה ונגד חוקי השם, הם חלמו שיהיה כאלה תוצאות למעשים שלהם? ודאי שלא. מה אתה חושב? התאהבת בקריסטין, יש לך תוכניות להשמיד את עם ישראל? לא, סתם תאווה אישית.
רבי, I love her. אבל מה עם השם? גם את השם אני אוהב. אבל כרגע יש ניגוד אינטרסים. אתם יודעים מה ההבדל בין צדיק לרשע? מה ההבדל בין צדיק לרשע? לשניהם יש מידת האמת ולשניהם יש מידת התאוות. לכל בן אדם יש תאוות ולכל בן אדם יש מידת אמת מסוימת בתוכו. למשל, אדם רשע, הוא לא רוצה שהבן שלו יזריק הרואין, כי זה נגד האמת. אומר לו, טיפש, מה אתה עושה? מה אתה מתחיל לגעת בסמים? אפילו שהוא בכלל אתאיסט, את האבא שלו, זה לא שייך, יש לו מידת אמת. יש גם אתאיסט שייתן לילד שלו סתירה רצינית אם הוא יראה שהוא גונב וזה משהו מהחנות. זאת אומרת, יש בו איזה מידת אמת, אתה לא יכול להגיד שכל כולו שקר. אז שהאמת והתאוות מתנגשות, אז אפשר לדעת אם הבן אדם צדיק או רשע. ברגע שהתאוות תמיד מתגברות על מידת האמת, רשע. ברגע שמידת האמת מתגברת על התאוות, צדיק. זה ההבדל. ויש כאלה בינוניים. לפעמים האמת מתגברת על התאווה, לפעמים התאווה מתגברת על האמת. תלוי. אם זה באוכל, הוא עוד חזק. הוא לא יאכל חזיר, לא יאכל חלב ובשר. עכשיו הביאו לו איזה סטייק נפלא לשולחן, הוא עומד לטרוף אותו, אומרים לו, משה, זה לא גלת כשר, זה לא בית יוסף. וואי, איזה בסה. מה נעשה עכשיו? ככה הריר שלו נוזל, יאללה, נו, אכלתי אותה. לא אוכל, אוכל רק את הצ'יפס. לא אוכל את הסטייק. אז הנה לך דוגמה שמידת האמת התגברה על התאווה. זה לא שאין לו תאווה, יש לו תאווה חזקה לסטייק. אבל הוא היה מספיק חזק שמידת האמת התגבר על התאווה האישית שלו. אבל אם זה בחורה, זה כבר סיפור אחר. השם יבין אותי, מה אני בן 22, אני עוד לא נשוי, מה אני סופרמן? מה אני יכול לעשות? אני מנסה, אני רוצה להתחתן, רוצה להקים משפחה, לא רוצה לעשות עבירות, אבל כמה אני כבר שנתיים עם החברה הזאת, קשה לי. אמרה לי איזה בלנית אחת שבמקווה, הביאה את הילד שלה לקבל ברכה, ופתאום היא אמרה לי איזה, לברך איזה זוג שהתחתן. תגידי את השמות, עשינו להם ברכה. אז היא אמרה משפט מעניין, היא אמרה, תראה, אני הדרכתי אותם, את האישה, את הבחורה, בכל תקופת השידוכים, על טהרת המשפחה וכו'. כל תקופה שלפני החתונה הם החזיקו מעמד ולא עשו עבירה. התחתנו, נפלו. עם המקווה ועם הספירה וזה. זאת אומרת, החזיקו מעמד לפני החתונה, לכאורה זה יותר קשה. אחרי החתונה, בסדר, כבר יש, אתה יודע, זה יבוא עוד שבועיים, מה אתה בלחץ? פה הם נופלים. למה? איך זה יכול להיות? כי כבר קל ביניהם. במוח הם אמרו, אנחנו כבר נשואים, זה לא כך ביג דיל, זה לא שעכשיו אני איתה בתור רווקה. הוא לא יודע שזה בדיוק אותו דבר. בין בי הייתה רווקה עדיין, בין בי כבר אשתו, כל פעם שהוא איתה זה יותר גרוע מלהיות עם אמא שלו, עד שהיא לא תטבול במקווה. הוא בזמן הנכון, בזמן שהיא תאורה ופסקו אדמים וכו'. ואלישה בנידה תומתה לא תקרב לגלות רוותה כל אישה. רווקה, נשואה, אשתך, אישה אחרת, כל אישה יהודייה. אצל גויות אין נידה, יש עבירה אחרת, שמי שאיתה התבוקה בו וקשורה בו ככלב בעולם הבא לנצח נצחים. אין בושה יותר גדולה מזאת. זו הסיבה שיוסף ברח מאשת פוטיפר כמו מאש, פיתתה אותו בוקר, לילה, החליפה בגדים, אחת הנשים היפות בהיסטוריה, בחור בן 17. מה אתם חושבים, זה ניסיון קל? כתוב שהוא ברח למדבר ונעץ את האצבעות שלו בחול מרוב תסכול שהיה לו. אז זה הביטון הזה שעכשיו נאבק על חייו, על חיי נשמתו. כתבתי לו, שמע אדוני, אתה כל עוד אתה חי, אתה עוד יכול לתקן. נכון שהוא יצטרך להזיע הרבה הרבה עד שהוא יתקן את מה שהוא עשה. אבל אתה עוד חי. אם תיפטר חס וחלילה מחר מחרותיי מהעולם, נחתם עליך הגולל. תתעורר מהר, אין זמן. צר לי עליך. לא רוצה חס וחלילה לראות שנכנעת למצב.
זה לא, מה אתה חושב, זה קל? בן אדם הביא שלוש בנות לעולם, ועכשיו מתברר לו שהן לא בנות שלו, הן גויות. מה הוא צריך לעשות לפי התורה? לקום וללכת, לחזור בתשובה. הוא לא צריך להתגרש, אין נישואים בין יהודי לגויה. הוא חייב לשלם לאישה על הגויות האלה מזונות. חייב, אין לו ברירה. מבחינה ביולוגית הוא הביא אותם לעולם, הוא מחויב להכיל אותם. אבל הוא מאכיל אותם ביודעים שהם לא בנות שלו בעיני השם. זה לא אותו דבר. אבל זה קשה. כמה אנשים יכולים מבחינה רגשית לעשות כזה דבר? זה בת שלו, מחבקת אותו, מנשקת אותו, גידל אותה, היה איתה אצל רופאים. מבחינה שכלית, עוד הוא יכול להבין. מבחינה רגשית, הלב שלו נשבר לרסיסים. מה אתם חושבים רוב האנשים עושים? הולכים אחרי הלב או אחרי המוח, אחרי השכל? אחרי הלב. לא יכולים לעמוד בניסיון. לכן אני אומר, אל תכניס את עצמך לניסיון. אבל כבוד הרב, אני לא אתחתן איתה, זה רק עכשיו, עד החתונה. הרוסיה הזאת, אין לי, אני יודע שהיא לא יהודיה. זה לא, זה רק עד החתונה. עד החתונה, אומרים פה אנשי, מה זה, לב לאחים, יד לאחים, הם מטפלים במקרים כאלה. גם אם הם מגזימים, הם אומרים ש60,000 מבנות ישראל התחתנו פה עם ערבים בכפרים מאז קום המדינה. 60,000. גם אם הם מגזימים וזה רק 30,000, אתה מבין מה קורה פה? 30,000 נשים יהודיות מביאות ילדות וילדים כל שנה. הילדים האלה גודלים כערבים שונאי ישראל, טרוריסטים של החמאס, וכולם יהודים לפי ההלכה. שמעתם? אל תתפלו עם חצי מהחמאס נשמות יהודיות. בכלל אין מה להתפלא. זה מאוד מאוד הגיוני. הנה עובדה, היה אחד שירחו אותו מטעם ערכים, מחמוד אל ראוף, אל מחמוד, לא יודע איך השם שלו היה. הוא היה במסגד יום שישי, והקאדי שם, הוא דיבר ואמר שמצווה לגנוב מהיהודים. אז הוא קם ואמר לו, אני למדתי את כל הקוראן טוב, אין כזה דבר בקוראן. אסור לגנוב. אסור בכלל לגנוב, מאף אחד, גם לא מהיהודים. מה פתאום? בוגד, כלב. כולם כבר, זה לא, שם אין שמאלנים, אתם יודעים. אחמד, איזה נאור אתה. אין תשתיות האלה שם. ישר כולם כבר מחכים לסוף התפילה שיוכלו לחנוק אותו. בקיצור, אני לא צריך לספר לכם מה קרה, הוא הגיע הביתה, אבא שלו כבר חיכה לו עם נבוט, שבר לו את העצמות, סילק אותו מהבית, אתה בוגד, אתה לא בן שלי, עשית לנו בושות בכל הכפר. כן? ואז מה? אז עוד לא היה ארגון בצלם שירוצו לתת לו סוכריות וקצת כסף לסחור דירה בתל אביב. אז מה קרה? הוא מצא את עצמו זרוק ברחובות תל אביב מחפש עבודה. ואז הוא מצא עבודה אצל איזה חסידים. ויום אחד אמרו לו, מחר אין עבודה. מה? הוא אמר, יום כיפור. מה זה יום כיפור? כולנו הולכים לבית הכנסת, להתפלל. אמר, אני גם רוצה לבוא. אמרו לו, לא, זה רק של יהודים, זה המקומות דפוסים בבית הכנסת. אמר, אני יכול לעמוד בחוץ? אמרו לו, כן, בחוץ אתה יכול לעמוד. הוא עמד, ראה את כולם עם תליתות, כל נדרי, זה. החליט שהוא רוצה להתגייר. הוא מתקשר לאמא שלו, אומרת לה, אני החלטתי להתגייר, אני רק רוצה לבוא להגיד לך את זה וזה, מתי אני יכול לבוא שאין אף אחד בבית? היא אומרת, תבוא מחר בצהריים. הוא בא, כמו גנב, הוא בא לכפר. אמא שלו הוציאה איזו תמונה, היא נותנת לו ביד את התמונה. היא אומרת לו, תשמור את התמונה הזאת, זה המשפחה שלי. אתה לא צריך להתגייר, אתה כבר יהודי. אני יהודייה. גדלתי עם הערבים בחיפה, אז היו ערבים יהודים. הכרתי את אבא שלך בדיסקוטק בחיפה, בליל שבת. שאלתי אותו, איך קוראים לך? אמר לי, רפי. אחרי חודש התברר שזה רפיק. רפי. ג'ל בשיער, כן? מה עכשיו היא ידעה שזה ערבי? לא ידעה.
בזמן שהיא כבר גילתה היה מאוחר מדי, לקח אותה לכפר בדברים נעימים, פרחים, פסמים, כל מיני דברים, הכניס אותה לכפר ומאז היא נעולה שם והביאה לו 10 מחבלים, כולם יהודים, כולם בחמאס, כל האחים שלו טרוריסטים בחמאס, הוא מעיד, וכולם יהודים לפי ההלכה. בסופו של דבר הזמינו אותו לאיזה משפחה מטעם ערכים, לא תאמינו, הוא מגיע לשולחן שבת, הילד שם שר לך דודי, הוא שמע את זה בבית הכנסת, ועכשיו הוא אמר לילד, אתה יכול לשיר את השיר ששרו לו בבית הכנסת? אז הילד שר, עוד פעם, תשיר עוד פעם, תשיר עוד פעם, כל השבת. אמרו, מה זה, בא לנו איזה מג'נון אחד פה, כל הזמן תשיר, תשיר, אותו שיר הוא רוצה רק. בסוף במוצאי שבת, שואל אותו המארח, הוא ראה אותו שחור, אמר, זה או תימני, או הודי, או עיראקי, משהו מעדות המזרח. שואל אותו, לא אמרת לנו את השם שלך כל השבת, אומר לו, מחמוד. וזה היה בדיוק בתקופה שהם פיצצו פה אוטובוסים כל יום. זוכרים את התקופה הזאת? 10 שנים בערך. כל יום היה מתפוצץ פה אוטובוס. אבל הבית נכנס להלם, אומר לו, תירגע, תדאג, אני בתהליכי גיור. הנה, אני אפילו לא צריך להתגייר, הייתי אצל אמא שלי, זה המשפחה שלה. הוא מסתכל, רואה את אמא שלו וכל המשפחה שלה, כולם דתיים, עומדים ליד הקבר של מי? רבי שלמה אלקבץ, זה שכתב תשיר לך דודי. לא סתם הוא אמר לילד, תשיר אותם את השיר הזה, תשיר אותם. שומעים? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל יהיה בטוח. טוב, נתקדם. הפרשה מתחילה, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, ואלה שמות, מהתף של שמות, מקיפים אותה בעיגול, סופרים 49 אותיות, מקבלים וו, מהוו 49 אותיות, מקבלים רש, מהרש סופרים 49 אותיות, מקבלים ה', המילה תורה מוצפנת בפתיחה של ספר שמות. מים בראשית, אותו דבר, בראשית ברא אלוקים, מהתף של בראשית, מקיפים אותה בעיגול, סופרים 49 אותיות, מקבלים וו, 49 רש, 49 ה', המילה תורה מוצפנת גם בבראשית, גם בשמות. נדלג רגע על ויקרא, מים במדבר דברים, גם כן המילה תורה מוצפנת ב-49, רק הפעם משמאל לימין. וויקרא, שם של השם מוצפן, יוד, ה' ו' ו-ה', בדילוג של 7. מה כאן הסוד? זה כמו חנוכיה עם 5 נרות, העמוד המרכזי שזה הבסיס, זה שם השם, יוד כ' ו' כ'. 2 מימין זה תורה מימין לשמאל, 2 משמאל זה תורה משמאל לימין, כלפי האמצע. והמרכז של העולם זה השם, והברית שהשם עשה עם עם ישראל, 7, יום השביעי. ו-49 כמובן זה 7 כפול 7. שומעים? מה רואים מכאן? כבר בתוך התורה הכל מוצפן, ואז התורה מתחילה לתאר לנו קטע מדהים. שימו לב, שימו לב, נרד את זה לעומק. כתוב, וימות יוסף, יוסף היה השליט הכי גדול בהיסטוריה, תזכרו, מבריאת העולם ועד היום לא היה אף אדם בכדור הארץ שהיה לו יותר כוח מיוסף הצדיק. לא נפוליון, לא אלכסנדר מוקדון, לא פרו, לא אף אחד. גם לא אחשוורוש, גם לא טיטוס. למה? אף שליט לא שלט 80 שנה בכל הכסף של כדור הארץ. מגיל 30 עד גיל 110. אף אחד לא שלט. נבוכדנצר עם הבנים והנכדים שלו 45 שנה.
מנשה, מלך בן של חזקיהו, 60 ומשהו שנה. אף אחד לא שלט 80 שנה רצוף, מגיל 30 עד גיל 110, שליט. כל הכספים בחתימה שלו, בחותמת שלו, כל הרכוש של העולם הוא הביא לממלכה של פרעה, כולם מתחננים אליו לאוכל. השם נתן לו שלטון על כל כדור הארץ, בזכות הצדיקות שלו. והיה מות יוסף, טוב, וכל אחד, וכל הדור ההוא, איך אומרים, דור חדש על העולם. ובני ישראל פרו וישרצו והרבו, ויעצמו במאוד מאוד, ותמלא הארץ אותם. איך הבעיות מתחילות, רבותיי? עם ישראל עזבו את הגטו של גושן, ועברו לגור בכל חלקי מצרים. מיד התחילו הצרות. כל עוד היו בגושן, שום בעיה לא הייתה. רק התחילו ותמלא הארץ אותם, עזבו את מאה השערים, עזבו את בני ברק, עזבו את המקומות של הישיבות, עברו לתל אביב, עברו לבת ים, עברו לכל מיני מקומות. מה קרה? נפתחו למצרים העיניים. מה זה? כל בניין יש פה יהודים? מה הולך פה? כמו באירופה. הם משתגעים, הם רואים עכשיו עוד יהודי, another Jew, another Jew, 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 everything Jew, שהתמודד, בשנת 2007, שהיה משבר הנטלן באמריקה, עשו הפגנה בוול סטריט, גויים. היה שם יותר מ-1,000 גויים, בוול סטריט, במנהטן, בארצות הברית, לא בצרפת, עם שלטים, לגרש מפה את היהודים. הכל זה היהודים, היהודים שולטים בכלכלה, הם גרמו למצב. לא היה חסר שתהיה פתאום התלהמות והצטרפו אליהם מאות אלפים. אתה יודע מה קורה? כמו ליל הבדולח. היו עושים פרעות, שורפים כל מיני בתי כנסת, לא עלינו. הרי מה קרה באירופה? קריסטלנאך, זה הלילה שהיה בו התפנית, שהלכו ושרפו כל מה שרק היה בו זכר של יהדות. מכאן כבר ההידרדרות הייתה בלתי נמנעת. איך שהיהודים עברו עם כל העושר שהיה להם, הרי כולם צאצאים של שר האוצר שטיפל בהם טוב טוב, איך שהם עברו והתחילו להתפזר במצרים, הגויים נדלק להם הרדאר. שימו לב רבותיי, אני עכשיו מראה לכם דברים שהם נוגעים לימינו. לא באתי ללמד אתכם מה לפני 3,300 שנה. אני רוצה להראות לכם איך זה תופס כל רגע בחיינו. והיה מות יוסף וכו', והיה כמלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף. או שזה אותו אחד שקיבל צרת, או שזה חדש, כנראה שזה חדש. קם אחד חדש, לא ידע את יוסף, שכח, מה אכפת לי, היה פה פעם שר אוצר, עזוב אותי עכשיו. ויאמר אל עמו, הנה עם ישראל רם ועצום ממנו. יש להם כבר כוח פה, היהודים שולטים פה, בוול סטריט. כל הבתי משפט מלאים בהם, כל הרופאים פה יהודים, כל העורכי דין יהודים, ככה מדברים באמריקה, וכל שכן באירופה. כל השלטון ביד שלהם. אומר להם המלך, זה המלך, הנשיא. איך אומרים, אחרי שהוא נבחר בנאום הבחירות, בליל ההשבעה, הוא נותן נאום לאומה. רבותיי, יש לנו סכנה. מה הסכנה? גר בתוכנו עם שלא שייך לפה. אמנם הם כבר נמצאים פה הרבה שנים, זה כבר דור שני שלישי, אבל זה סכנה. מה? מחר תהיה לנו מלחמה, ונוסף גם הוא על שוננו ונלחם בנו ועלה מן הארץ. מה פרעה אומר להם? הוא אומר להם, אם מחר יהיה לנו מלחמה עם האויבים, הם ישחדו אותם, יעשו איתם ברית, הגויים יגידו להם, תעזרו לנו לנצח, ניתן לכם את מצרים. אתם תשלטו בה. תשלטו במצרים. אנחנו אין לנו עניין לשלוט בהם. אחרי שתעזרו לנו מבפנים, ניתן לכם להשתלט על מצרים. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. מה בדיוק פרעה עשה לו בסדר? הרי זה תפקידו כמלך. הוא צדק 1,000,000%. הוא צדק 1,000,000%. הרי אני צועק את זה כבר 10 שנים על מה שקורה פה עם הישמעאלים, שהם אוכלים אותנו מתוכנו.
מה השאלה בכלל? מה, מה הם נאמנים למדינה? איך שתהיה להם הזדמנות, הם ישחטו את כולנו. גם אם הם דוקטורים ויש להם תעודת זהות ישראלית. ואל תגידו לי זה לא כולם, כי אני יודע שזה לא כולם. מספיק שזה רבע, זה כבר מספיק. מספיק שזה אחד מארבע, זה הסוף שלנו. השם הכי נפוץ במדינה זה מוחמד. אין לי בעיה שכולם יהיו מוחמד, אבל שיהיו לפחות נאמנים למדינה. לפחות גדלת פה, אתה אוכל מהמדינה, אתה מקבל כסף מהמדינה, אתה מקבל קצבת ילדים, צבא אתה לא עושה, לפחות תהיה נאמן למדינה. אתה לא יכול להיות אויב של המדינה, להבריח טלפונים לרוצח, למחבל בתוך הכלא בזמן שאתה יושב בממשלה. זה בגידה במדינה שלך. בארצות הברית היו תולים אותו, אין שאלה בכלל. הוצאה להורג ודאי, כזה דבר. אם היה עכשיו איזה טרוריסט אל-קאידה עצור בארצות הברית, ואחד מחברי הקונגרס היה מבריח לו טלפונים, לא רק הוא, הבנים והנכדים והנינים שלו עד סוף כל הדורות היו צריכים להחליף את השמות שלהם על בגידה במדינה. ופה עכשיו דנים אם הוא מוכן להתפטר או לא. במקום לתלות אותו, מבקשים ממנו תתפטר. שוטים. שוטים. משתף פעולה עם רוצחי ישראל ושואל, תתפטר. איזה משנה, תפטר אותו מיד, תעיף אותו מיד למאסר. 50 שנה בצוהר שלא יראה אור יום. אין, צוחקים עלינו הבוגדים האלה. יושבים 14 מחבלים בתוך הכנסת. ממשלה של קריקטורות. בית המשפט השמאלני, שונאי ישראל, הערב רב נהל פה את המדינה, זה לא הממשלה. אין לי ספק שאם לביבי היה כוח הוא יעשה דברים אחרת. הוא סתם בובה. הוא בובה. התקשורת ממררת לו את החיים. 80% מהזמן שלו צריך להיות עסוק ביחסי ציבור ולנקות כל מיני ציטינופת של עיתונאים שמאלנים. הדמוקרטיה אוכלת אותנו פה. צריכים לשנות פה את כל החוקים מהיסוד. לא אומר שלא תהיה, שלא יהיה שוויון זכויות ושלא יהיה לאזרחים זכויות. צריך שיהיה להם זכויות. אבל לא במתכונת הנוכחית. אלה שהמציאו את הדמוקרטיה, אני מוכן על דבר אחד להישבע. שמעולם לא עלה על דעתם ביום שהם כתבו שכל אזרחי המדינה צריך שיהיה להם שוויון זכויות, מעולם לא עלה על דעתם לתת זכויות לאנשים שיושבים בתוך המדינה ומתכננים ומודיעים בפומבי שהם רוצים לשחוט את שאר אזרחי המדינה. זה מעולם לא עלה על דעתם. אף אחד מאלה שהמציאו את הדמוקרטיה שצריך זכויות לכל האזרחים, מעולם לא עלה על דעתו שהמירות שיושב במדינה ומצהיר שהוא שונא את המדינה והוא רוצה לרסק את המדינה והוא רוצה לסלק מכאן את היהודים או להרוג אותם והוא צריכים לתת להם זכויות. מה פתאום? הם אויבי הארץ, מה השטויות האלה? מה אכפת לי שהם נולדו פה? מה אכפת לי שהם 100 דורות יהיו פה אפילו? הם כרגע מיעוט, כן. הם אויבי המדינה, כן. הם מייחלים לחורבן המדינה, כן. מה פתאום זכויות? דמוקרטיה? מי אמר שדמוקרטיה אומרת שנותנים זכויות למחבלים? מה זה משנה איפה הם נולדו? אני לא מבין. מה, אם עכשיו יהיה במדינה הזאת, נגיד, איזו קבוצה של מיליון פדופילים שהולכים ואונסים ילדים, אז מה תגיד, דמוקרטיה? זכויות, שוויון זכויות? הוא רוצה ללכת עם ילד, מה תעשה? מחר יבואו קבוצה שיגידו רוצים להתחתן עם כלבים. אז מה תעשה? שוויון זכויות, דמוקרטיה, מה תעשה? תביא את זה להצבעה בכנסת. אין לדבר הזה סוף. אז אני שואל אתכם שאלה, מה פרעו עשה שזה לא בסדר? הוא המלך של העם, יש לו עם, ויש לו עם זר עכשיו בא יושב לו שם. והם מתרבים. ושישה בכרס אחד, עוד ועוד ועוד, היהודים כובשים את הארץ. עוד מעט יהיה כבר מלך מהם. הם ישלטו בנו. אנחנו פה מאות שנים, אלה באו רק לפני דור שניים, הם ממלאים לנו את כל הארץ, כל בניין יש כבר 3, 4, 5 מהם. אנחנו על סף מהפכה. אז מה הוא אמר? אני לא מבין, כל מנהיג נורמלי היה צריך לצעוק את מה שהוא צעק. מסכימים איתי או לא? בואו נהיה אובייקטיביים רגע. אז מה הטענה של הקדוש ברוך הוא אליו? על מה השם כל כך כעס עליו? או, זה כבר בתוך הפסוק. ויקום מלך אשר לא ידע את יוסף. מה הפירוש? באופן טבעי אתה צודק.
אם זה היה כל עם אחר שסתם היגרו לתוך המדינה שלך, כמו טורקים באים לגרמניה, מה לגרמניה ולהם? מה הם צריכים אותם שם? הם רק הורסים להם את המדינה. אז אני מבין למה יקום איזה גרמני ויגיד לטורקים תחזרו למדינה שלכם, או שהצרפתים ינסו להגיד לערבים תחזרו למדינות שלכם, לאלג'יר, לכל המקומות האלה. זה אני עוד יכול להבין. אבל שיש עם שעמד על סף חורבן טוטלי, והיהודי הזה בשם יוסף הציל אותם, והגר אוכל 7 שנים במחסנים, והציל את המדינה מהתמוטטות טוטלית שכולם היו מתים ברעב, כל החיות שלהם, הכל בא מעם ישראל. בלעדיהם אין לכם חיים בכלל. אז מה אתם עכשיו באתם נותנים נאומים? לקחו לכם את המדינה? אז מה? זה עדיין מחיר זול מדי לשלם. הרי הייתם מתים. מה עדיף? מה עדיף למות או עדיף? בסדר, תשתלטו לנו על המדינה, תהיו הממשלה. הרי לא יבואו וירצחו אתכם ויהרגו אתכם. מקסימום ישתלטו על מצרים. זה הגרוע ביותר. ובלעדיהם לא הייתם חיים בכלל, לא היה מצרים. אין דבר שהשם שונא רבותה יותר מכפויי טובה, אין. תלמדו את זה. יש כמה אנשים שהם ברשימה השחורה של השם. 1, כפויי טובה. 2, גאפתנים. 3, כעסנים. 4, עמי ארצות. אנשים שלא לומדים תורה כל יום. 5, מוציאים זרע לבטלה, משחיתים נפשות, עושים כל מיני ניאוף וכל מיני עבירות. זה הרשימה השחורה. 6, מחללי שבת. מחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר. אני בשבילי, כל פעם שאני בא לפה, זה סיוט שלא מהעולם הזה. למה? אני יורד לרחוב, ברוך השם בשבתות, אני בדרך כלל לא מסתובב ברחוב, אבל כשאני הולך מהבית של ההורים שלי לבית הכנסת, זה חצי בלוק. כמו מפה עד סוף האולם, בערך. זה אולם גדול, תגיד 40-50 מטר. ב-50 מטר האלה שאני הולך לבית הכנסת בשבת, אין מציאות שאני לא רואה כמה מכוניות באות וכמה ישראלים עם כלבים הולכים בבוקר עם הטלפון. עכשיו, אני יודע, אתם כבר התרגלתם. אלה שפה שומרי שבת, רואים את זה כל שבת, כל דבר מתרגלים. בשבילי זה חץ בלב. מסתכל על היהודים האלה הולכים כמו גויים גמורים, לא יודעים מה זה שבת בכלל, מכוניות כרגיל, נכנסים, מניעים. מכה כזאת, לראות את זה מול העיניים, לאיפה שאני גר, אין את הדברים האלה. זו עיירה שלמה, כולם חרדים, 70,000 חרדים. אין גויים, אין חילונים. הכל בתים פרטיים, כולם חרדים. אין מכוניות בשבת, הכל בתי כנסת, הכל בתי מדרשיות, מקוואות, מדשאות. גן עדן בעולם הזה. שבת, אתה יכול להושיב את הילד שלך, התינוק, באמצע הכביש, אין לך מה לדאוג, אף אחד לא ידרוס אותו. לא יבוא מכונית. אתה גם יכול להשאיר את הדברים בדשא, את האופניים ואת האוטו פתוח. אין לך מה לפחד. ולא צריך לנו, אני לא נעלתי את הבית שלי 15 שנה. פתוח. אין בעיה. הולך 3 ימים, 4 ימים, פתוח הבית. יכולים לבוא לבקר. מקום, כמו שהתורה אומרת. אבל כשאתה בא לכאן, אחד הפעמים הייתי במלון בירושלים, אני עומד במרפסת, שבת אחרי הצהריים, מסתכל שם על הכביש, אלפי מכוניות, איך הלב לא יעלה בלהבות. נכון שחצי מהם גויים, כי חצי מהמדינה גויים, אז זה חצי נחמה, זה לא כולם יהודים לפחות, אבל יש כמה אלפים של יהודים, במכוניות, נוסעים, אף אחד אין לו מושג שעכשיו הוא עושה עבירה שהיא הרבה יותר חמורה מרצח. אם עכשיו 1,000 יהודים היו פתאום יורים והורגים מישהו ברחוב במכה, 1,000 קורבנות, היינו משתגעים הרי. שנה זה לא היה יורד מהכותרות. שנה לא היה מפסיקים לבלבל את המוח בטלוויזיה, 500 פעם ביום. כזאת טרגדיה? עכשיו 1,000 אנשים הוציאו אקדח וירו למישהו בראש והרגו 1,000 אנשים, כל אחד הרג אחד? היינו משתגעים. וזה פחות חמור מש1,000 איש יניעו את האוטו עכשיו. בשעה הזאת היא בשבת. פחות חמור. גם העונש יותר קל. תתפלו. הרגת בן אדם,
אתה רוצח עלוב, שפל, נתעב. אתה עדיין לא ברמה של מחלל שבת. בעיני השם, מה אכפת לך מה אומרים פה בעם? הם יצילו אותך ביום הדין, הם יהיו העורכי דין שלך פה, השמאלנים, השונאי דת, כל הליברלים למיניהם, הם יוכלו לעזור לך ביום הדין עם השטויות שהם מדברים? הם יהיו בצרה שהם אפילו לא יודעים מאיפה להתחיל איתה. אני מדבר על אלה שעוד נשאר להם נשמה יהודית, שעוד באים לשיעור תורה, שעוד שומעים דיסקים, שנכנסים לאינטרנט לפחות לשמוע דברי תורה, לא דברי תועבה. אם לא נתעורר, אז מה? אז למה נחכה? מה? עוד דרשה ועוד דרשה, נשאר ככה, אותו מצב. אין מציאות שיהודי לא יבוא ללמוד תורה כל יום, בין באתה בעיר, בין באתה במושב, בין באתה, לא יודע איפה אתה. אתה חייב לקשר את עצמך לתורה. למה פתחתי את דבריי על המרכז הזה? שכל בן אדם שמתחזק, יאללה, יקשרו אותך עם חברותה, תגיד איפה אתה גר, נמצא לך מישהו. אתמול היה אצלי בדרשה אחד ממפקדי המשטרה הכי גדולים שפה היו בארץ. לא מזמן הוא פרש מהמשטרה. אז הוא דיבר איתי אחרי הדרשה, דיברנו על כל מיני עניינים, בסוף אמרתי לו, אבל אם אתה לא תלמד כל יום תורה, אין מציאות שאתה תתחזק ותתקדם. אז הוא אמר לי, לא, לא, ברוך השם, יום ראשון הזה אני מתחיל ללמוד עם החברותה. היה שם איזה עוד בחור, אני מתחיל ללמוד איתו יום ראשון. ובאיזה שמחה הוא אמר את זה. אמרתי, או, לפחות הוא הבין שחייבים ללמוד, אם לא לומדים לא מתקדמים. אין עם הארץ חסיד, השם אומר. מעולם לא מצאנו בן אדם שהוא בור ועם הארץ שזכה להיות איזה חסיד בצדיקות שלו. אין מציאות ולא היה ולא יהיה לעולם שאדם יהודי שהוא לא מלומד בתורה יהיה צדיק. אין כזה דבר. כולם רשעים. כולם. כל מי שלא יודע תורה ולא יודע הלכה הוא כולם רשעים. כי הוא מחלל שבת כל שבת. והוא אוכל טרפות כל יום, והוא מדבר לשון הרע שאסור להגיד, והוא לא ישר בביזנס, והוא נכשל בריבית כל יום, והוא נכשל בראיות אסורות, והוא לא יודע להיות בעל, והוא לא יודע להיות אבא, וכלום. איך הוא יצדיק? איך? הוא לא יודע מה לעשות. אני יכול להיות עורך דין פה, אני מכיר את חוקי המדינה. 4 חוקים אני בקושי יודע פה. עכשיו יש לך כל מיני דינים, שכנים, תעבורה, שעה 11, שעה 10, כל מיני חוקים. חייב לדעת, זה אלפי חוקים. אז עכשיו אני אבוא ויגיד, אני עורך דין הכי טוב פה בארץ, כי אני יודע לדבר. יגיד לי, שמע, לדעת לדבר ולשכנע, זה חשוב בשביל להיות עורך דין. אבל את החוקים אתה יודע? לא. אז איך תהיה עורך דין טוב? אם אתה לא יודע את החוקים, איך תייעץ ללקוחות שלך מה כדאי, מה לא כדאי, תגיד ככה, אל תגיד ככה, זה כדאי, זה לא... איך תדע? הבנתם מה אני מדבר פה או לא? אז הטענה נגד פרעה הייתה, רבותיי, אל תהיו כפויי טובה, כל החיות שלכם במם, שב בשקט ושתוק, אם לא, אז זה משהו אחר, אז תעשה, תגרש, תעשה מה שצריך להגן על המולדת שלך, אבל שכחת מי הציל אתכם? מה באמת הסיבה ששונאים יהודים? מהי הסיבה? שמעו טוב. הרש"ר, רב שמשון רפאל הירש, הוא אומר ככה: בתחום החברתי נראה כי לא נטען נגד העם היהודי מאומה. מה הפירוש? האנטישמיות הייתה בכל הדורות. המלחמה נגדנו היא בלי שום סיבה ותכלית. שונאים את היהודים שהם עשירים, שונאים אותם שהם עניים. שונאים אותם שיש להם זכות הצבעה והם מתערבים בפוליטיקה. שנאו אותם גם כשלא היה להם זכויות והם לא יכלו להתערב בפוליטיקה. שונאים אותם שהם יפים, שונאים אותם שהם מכוערים. שונאים אותם שהם צעירים, שונאים אותם שהם זקנים, זכרים, נקבות, חכמים, טיפשים, בעלי כוח, לא בעלי כוח, בריאים, חולים. בכל המצבים שונאים את היהודים. אין אף אומה ששונאים אותה רק בגלל מה שהיא.
אף אחד לא שונא יפנים בגלל שהם יפנים, אף אחד לא שונא איסלנדים בגלל שהם איסלנדים, אף אחד לא שונא ערבים בגלל שהם ערבים. אם שונאים אותם זה בגלל שהם רוצחים אנשים ועושים טרור ומשליטים טרור, אבל לא בגלל שהם ערבים. זאת אומרת, אם יהיה במדינה מסוימת קבוצה של ערבים שקטים, לא רוצחים, לא כלום, אף אחד מהגויים לא ישנא אותם, להפך. עובדה, קיבלו אותם בכל אירופה. לא היה להם שום סיבה לא לקבל אותם, הם לא חלמו שיום אחד הם יתהפכו עליהם וימררו להם את החיים. הגויים לא ידעו שאצל השם הכל זה מידה כנגד מידה. מה פירוש? מה זה מידה כנגד מידה? הרגתם את היהודים, גירשתם את היהודים, הרגתם אותם, אין בעיה, ניתן לכם במקומם עכשיו עם אחר. הביא להם הערבים במקום. שומעים מה קרה פה? עכשיו הערבים שתפסו את המקום של היהודים שהם הרגו, מה עושים להם? מידה כנגד מידה. קודם כל תדעו לכם, היום באירופה אין אירופאי אחד שלא חי בפחד. אני הולך לשם, אני רואה בעצמי. חיילים, רובים, כלבים, כל השדות תעופה, אתה לא יכול לבוא לקחת נוסע. אתה לא יכול כמו פה, פה בארץ. אתה עוד יכול לבוא לטרמינל, לחנות שנייה, יוצא הבן אדם, נכנס לאוטו. שם אתה חייב לחנות את האוטו בחניון. אתה לא יכול לבוא עם אוטו. וגם אי אפשר להיכנס בפנים לאולם של הנוסעים, לחכות כמו פה. אתה עומד עם שלט. אין מציאות להיכנס. עומדים חיילים בכזה. שהוא יצא החוצה, אתה רוצה להתפוצץ, תפוצץ ברחוב, אתה לא יכול להיכנס לתוך השדה תעופה. חיים בטרור, אתה צריך לראות, זה נורא והיום. הם סוגרים פתאום את הכביש, 1,000 מוסלמים מתחילים להתפלל באמצע הכביש. באמצע הכביש! אתה איך עכשיו באיילון, אתה שיא הלחץ, פתאום הם כולם באים, מתפללים על הכביש. רבע שעה סגרו לך את הכביש עכשיו. וכולם עומדים ואף אחד לא מצייץ. אף אחד לא מצייץ, שוטרים, חיילים, עומדים שם, אין להם מה לעשות. פוחדים להתחיל איתם. פעם אחת התחילו איתם בצרפת, אתם זוכרים מה קרה או לא? לפני כמה שנים, כל פריס עלתה באש. זוכרים או לא? אלפי מכוניות הם הציתו. אלפי מכוניות. גם עכשיו, מה אתם חושבים? הרבה אנשים אומרים, יופי, טראמפ יעביר את הקונסוליה האמריקאית לירושלים, ייתן להם, איך אומרים, באבי אביהם. מה אתה חושב? זה יעבור בשתיקה? הערבים הם יהודים, חוטפים בומבות וסתירות ואגרופים ורציחות ושותקים? מה אתה חושב יקרה פה? חצי מזרח תיכון יעלה באש. נכנס להם עם ג'וק כזה בתוך הראש, הם מוכנים למות בשביל ירושלים, אף על פי שהיא בכלל לא קדושה להם. אתם יודעים את זה? בקוראן אין מילה אחת על ירושלים, להפך, מי שהיה תמה בעיניהם, במקום שילך למכה ומדינה, זרקו אותו לירושלים, שזה היה בושה ללכת לשם, זה מקום של היהוד. והשם הפך להם את הראש נגדנו. למה? הכנה לימות משיח. זה לא היה, לפני 100 שנה לא היה כזה דבר. מי היה אכפת לו מירושלים אצל הערבים? יש כאן אחד ידידי, קוראים לו מורדכי קדר, הוא מומחה מספר אחד לבלופים שלהם. הוא קורע אותם באלג'זירה. שם אצלהם מדבר ערבית שוטפת, הוא מתראיין באלג'זירה, אתם צריכים לראות אותו ביוטיוב. תסתכלו, מורדכי קדר, דוקטור. הוא קורע אותם, הוא מכיר את הקוראן, הקוראן שלהם יותר טוב מהם. הוא אומר להם דברים והם צוחקים עליו באולפן. מה אתה משוגע? מה אתה... הוא אומר להם, תבדוק, תראה לי איפה כתוב, איפה כתוב ירושלים בקוראן, משתגעים. והם מסתכלים אחד על השני, מקבלים את האלם של החיים שלהם. מה, באמת לא כתוב? הוא שואל את המוסלמי, האיש דת, המראיין, מה, הוא צודק? איך אומרים, נותן להם באבי אביהם, בטוב טעם, חריפות. נו. לפני שמסיימים, אני רק אסכם לכם, מחר אני אמשיך את החלק השני של ההרצאה הזאת, זה כבר יהיה במקום אחר. תשמעו טוב, ברוסיה הסובייטית טענו נגד היהודים שהם קפיטליסטים, הכוונה הרכושנים. מה זה קפיטליסט? רודפים אחרי העושר ואגירת הון, שזה ההפך מקומוניזם. ששם הכל הולך לממשל.
קפיטליסטים. בארצות המערב טענו שאנחנו סוציאליסטים, דמוקרטס, כמו באמריקה, סושיאל, אתם יודעים מה זה סוציאליסטים? זכויות לעניים, לקחת בכוח מהעשירים ולתת לכל הפרזיטים, זה נקרא סוציאליסטים, שומעים? בדרום אירופה טענו שהיהודים כופרים באמונה. איזה אמונה? ביושקלה. זאת אומרת, הם נגד יושקלה, טוב. או בדעותיהם המודרניות שמזיקות לדת ולרוח המדינה. במדינות מתקדמות בצפון אירופה טענו שהיהודים פנאטיים, יותר מדי דתיים. אתם שמים לב מה הולך פה, כן? מקום של דתיים אמרו אתם כופרים, מקום של כופרים אמרו אתם יותר מדי דתיים, מקום של סוציאליסטים אמרו אתם קפיטליסטים, מקום של קפיטליסטים אמרו אתם סוציאליסטים. שימו לב את זה, איך זה עובד יפה, איך השם מסובב להם את הראש, בלי שום היגיון. בכל כיוון מצאו האומות נקודת אחיזה לשנאה. כאשר דוד המלך ביקש לבנות את בית המקדש, אמר לו השם, ושמתי מקום לעמי לישראל ונטעתיו ושכן תחתיו ולא ירגז עוד. סוף סוף יהיה גם ליהודים מקום לשבת. ומה כתוב אחר כך? שימו לב, ולא יוסיפו בני עוולה לענותו כאשר בראשונה. מה זה בראשונה? בהתחלה. זאת אומרת, מהיום שנהייתם לעם, התחילו איתכם. זה פסוק. אי אפשר להתווכח עם זה, זה פסוק. שומעים? זאת אומרת, שנאה זו היא מהראשונה, מהיום הראשון שנהפכנו לעם. בירידה למצרים הכל התחיל כבר. כאשר הקדוש ברוך הוא התגלה למשה בסנה והראה לו, והנה הסנה בוער באש והסנה איננו עוקל. הסנה עולה באש והוא לא מתחלה, נשאר עדיין עץ, מה הולך פה, שיח? הוא היה צריך להיות אפר. כמה פעמים כתוב שם סנה? 4 פעמים, ובפעם החמישית כתוב והסנה. למה? מה אתם חושבים, יש דבר מקרי בתורה? מה הסיבות? 4 פעמים סנה כנגד 4 גלויות. הסנה עולה באש, עם ישראל בכל גלות וגלות עולה באש, אבל לא מתחלה. לא הרומאים כילו אותנו, לא היוונים, לא הבבלים ולא הרומאים, אף אחד לא כילה אותנו. עולים באש? כן. ליל הבדולח? כן. פרעות? כן. שואה? כן. מתקלים? לעולם לא. שימו לב, זה הסוד של הסוגיה הזאת שהשם אמר למשה. עד שהשתעבדו בדלת מלכויות אינם קלים. ואז כתוב, שימו לב, השם הבטיח, שמשה אמר להשם שאני אבוא אליהם, אני שישאלו אותי מי שלח אותך, מה להגיד? אמר לו, אהיה אשר אהיה, אני אהיה איתכם אז כמו שאני היום איתכם. אמור להם לישראל, אני הייתי עמכם בשעבוד זה, ואני אהיה עמכם בשעבוד מלכויות. אמר לו, ריבונו של עולם, דיה לצרה בשעתה. זה גמרא במסכת ברכות עמוד ט. הרי רואים לפנינו שעוד טרם נולדו כעם, ועדיין היו כעובר במעי אמו. שומעים? כבר הקדוש ברוך הוא מכין להם מלאכי חבלה. למה השם עשה את זה? למה? פעם לקחתי טרמפ, ובזה נסיים ואני אתן זמן לשאלות. פעם לקחתי טרמפ, איזה דתי אחד, נסיעה של כמעט שעה, הייתי צריך להוריד אותו על הדרך. בדרך אמרתי לו, תראה מה זה האנטישמיות, כמה שונאים אותנו בכל העולם. זה היה לפני 22 שנה. הוא אמר לי, ברוך השם, השתבח שמו ששונאים אותנו. איזה מזל. אמרתי לו, מה זאת אומרת?
אומר, תראה, עכשיו ששונאים אותנו בכל מקום בעולם, יותר מחצי מהעם שלנו התחתן עם גויים והלך לעזאזל. תאר לך אם כולם היו אוהבים אותנו ומכבדים אותנו ונותנים לנו שוויון ומדברים עלינו רק טוב, לא היה נשאר יהודי אחד בעולם. כולם היו מתחתנים גויים וכבר היינו עובדים מהגלובוס. זה השם עשה כדי שנשתמר כעם, כי יש גם עדיין חילונים היום שמבחינה פיזית או מבחינה דתית לא מעניין אותו בכלל להתחתן עם גויה. הוא מצפצף על הקדוש ברוך הוא, אם בכלל הוא מאמין בו. כל יום בחייו הוא מצפצף על השם. הוא אוכל מה שבא לו, הוא גונב בביזנס, הוא משקר כל היום, הוא נועף, הוא בוגד, הוא מחלל שבת, הוא הכל. הוא אלים, הוא רמאי. אז מה אכפת לו עכשיו להתחתן גם עם גויה? מוכר סמים לילדים, הורג אותם. אכפת לו עכשיו להתחתן עם גויה? אז למה הוא לא מתחתן עם גויה? בגלל שהוא דתי? לא. הוא עושה חשבון, מה אני עכשיו מתחתן איתה, אני צריך לשבת עם ההורים שלה, ישימו לי את העץ הזה בתוך הבית, כל מיני צלבים, אין לי כבר שליטה על זה יותר. זה מפחיד אותו מבחינה אישית, לא מבחינה דתית. כאילו מה עכשיו? הרבה פוחדים מזה. מה אני עכשיו צריך ללכת בחיים, לשבת עם המשפחה שלה שמה וזה. זה מפחיד אותו. ותיקח לי אותם לכנסייה, לא שאכפת לו הרבה, אבל יש לו קצת פחד. אתם יודעים, היה פה מעשה עם איזה אחד דתי או דתילוני שהתאהב באיזה מתנדבת גרמניה. התאהב באיזה, הוא דתי, שהוא הולך לבית כנסת, שומר שבת, אבל לא חרדי, לא הדוק. ואיכשהו הוא התחיל לדבר עם הגרמניה, ודבר הוליך לדבר, איך אומרים, לקדה אותו ברשתה. הוא עומד להתחתן איתה, איפה? בגרמניה. איזה יום? יום ראשון. איפה? בכנסייה. יש שם אולם אירועים, בכנסיות. חברים שלו, מהצבא וזה, הם גם כן עם כיפות. אומרים, איך דתי, לך התחתן עם גויה, מה יצאת מדעתך? גם אנחנו לא בדיוק הכי חרדים שיש, אבל... אז מה הוא אמר להם? אין מה לעשות, אי אפשר להתגבר על הלב. זה לא בידי. אני מאוהב בה. מה שהם לא עשו, לא עזר כלום. אמרו לו, טוב, לפני שאתה עולה על המטוס, תעבור דרך דרכנו, קנינו לך מתנה, נו, מה נעשה? אתה עוזב אותנו, הולך לגרמניה עכשיו. קנינו לך מתנה, תבוא. וואה, תודה שאתם מקבלים אותי, תודה שאתם לא שופטים אותי. הוא מגיע אליהם כבר עם המזוודות, הכל. אומרים לו, בוא תראה איזה הפתעה הכנו לך. מביאים אותו לחדר, בריונים הרי, כולם קומנדו בצבא. דחפו אותו בתוך החדר, בום, נעלו, סגרו. ויש שם סורגים והכל, ונעלו אותו מבחוץ. מה זה? אתה עכשיו יומיים לא יוצא משם. מה? יש לי טיסה עוד כמה שעות. בחלומות הלילה יש לך טיסה. יש לך תפילין בארון, יש אוכל בארון, יש לך הכל שם, מגבות, כל מה שאתה צריך. אתה לא יוצא מפה. תפתחו את הדלת, צעקות. אל תעשו צחוק. בחיות, קללות, מה לא? זה מדעתו. לא פותחים לו את הדלת. בקיצור, רבותיי, הוא היה שם כל הלילה, כבר התעלף מרוב צעקות. למחרת, שכבר הזמן של החתונה עבר, אחותיים, יותר נכון, פתחו לו את הדלת, קרפו, גרופים, הכל, הם שלושה על אחד, הכניעו אותו. אבל לא הראש שלו עכשיו לרוץ מהר לקריסטינה הזאת, להסביר לה מה קרה, שלא יאבד אותה חס ושלום. הוא מחייק את המספר שלה לגרמניה, איך שהיא שמעה את הקול שלו, היא פתחה בכללות, יהודי מלוכלך, היטלר היה צריך לגמור את העבודה, אמרו לי, זירו אותך אותי, ורח, הסכמתי בכלל שיהודי יגע בי. איזה רבע שעה שטפה אותו, איך אומרים, אפילו היטלר לא נתן כאלה נאומים. הוא היה בשוק טוטלי, עמד להתחתן איתה עוד כמה שעות. אגור איתה באותו בית להביא את הילדים. הוא ניתק את הטלפון, הסתובב אליהם,
אומר, יואו, אני חייב לכם את החיים שלי. ממה ניצלתי? אלה, היה להם שכל לפחות, הצילו את הנפש בישראל. דרך אגב, המקרה דומה לזה היה עם הרב ציון לוי בפנמה, הרב הראשי של פנמה. בא אליו איזה אחד מהקהילה, אצל החלבים אין כזה דבר להתחתן עם גויים, אצל הסורים. מי שרוצה להתחתן עם גויה, עם הקהילה הוא גמר. גם אם היא תתגייר, לא מכניסים אותו. אין, לא מקבלים גרים. למה? כי הרבה מהם הלכו, גירו כל מיני גויות בעבר, ראו הרבנים ככה לפני איזה 80 שנה, עשו תקנה, לא מקבלים גרים, לא תעבוד עלינו, תביא לי איזה שוודית, התגיירה, או איזה אמריקאי, שכח מזה. אתה רוצה להביא גיורת? לא אצלנו בקהילה. אז הרבה מהם מלכתחילה לא מתחילים לדבר בכלל עם גויות, כי אין שום סיכוי להתגייר אותם. ככה הם שמרו על הקהילה, כן? אז הוא היה ראו, למד עם הרב עובדיה ביחד, בפורת יוסף. אז שלחו אותו להיות הרב הראשי של פנמה, שם קהילה של 12 אלף יהודים, עמידים מאוד, מצליחים מאוד. הייתי שם. אז סיפרו לי שם מעשה שהיה איתו, חברי הקהילה שם, שבא איזה אחד לבקש ממנו ברכה שעתיים לפני שהוא מתחתן עם גויה שם בפנמה. שזה שיח חוצפה, מי מעיז שם להתחתן עם גויה? שם יש מאז שהיהודים הגיעו לפנמה 20 יהודים שהתחתנו עם גויות בלבד. זהו, אחוז ההתבוללות שם הוא פחות מאחוז. אין. וכולם נאלצו ללכת לעיירה רחוקה לגור שם. לא יכולים לגור עם הקהילה. לא יכולים להיכנס לבתי כנסת, כלום. ככה הוא התקין תקנות. כמו שרב צריך להיות. מה זה רב? רב זה שריף רוחני, מה זה רב? אם הוא לא יהיה חזק, יעשו ממנו סמרטוט. בקיצור, בא אותו אחד, אומר לו, כבוד הרב, אתה יודע, אני מסורתי, אני מכבד אותך, אני אוהב אותך מאוד, מה אני אעשה? אני מתחתן איתה, אין מה לעשות. אז הרב אמר לו, אומר לו, מה עכשיו? תן לי ברכה. אומר לו, טוב, בוא, אני אעשה לך תיקון מיוחד, וזה הכניס אותו לחדר. נעל אותו בפנים. אומר לו, כבוד הרב, מה זה? אומר לו, על גופתי המתה אני אתן לך להתחתן עם גויה. לא נתן לו לצאת משם. שומעים? הבן אדם, לא, הוא תקע אותו שם, תקע אותו שם בתוך החדר ולא נתן לו ללכת. סיפרו לי חברי הקהילה ביום שהרב ציון לוי נפטר, זצ"ל. אתם יודעים מה קרה? איך שנקברה גופתו, השם שלח הוריקן לעיירה הזאת איפה שגרים ה-20 יהודים שהתחתנו עם גויות, כל ה-20 בתים שלהם עפו באוויר והתפוררו. איך שהוא הגיע לשמיים. הוריקן הרס להם את כל השכונה. למה? היה לו זכות. כי השם ראה שהוא קנאי על האמת, והוא לא נתן הפקרות אצלו בקהילה. הוא הציל שם את הקהילה, מה אתם חושבים? אם הרב הוא לא מנהיג גנרל, אפילו אם הוא יודע הרבה תורה, הוא יכול רק להיות מורה, אבל רב הוא לא יכול להיות. תפקיד של רב קהילה זה להיות גנרל. לנהל את המקום ביד רמה, לא לאפשר שידברו מילה בבית הכנסת. אני אמרתי לאיזה רב אחד בחוץ לארץ, אני במקומך סוגר את בית הכנסת. אומר לאנשים, אתם לא יכולים לבוא 3 שבתות כנס, עונש, אין בית כנסת. סגור. בעוד 3 שבועות ננסה עוד פעם. מילה ידברו פה בבית הכנסת בתפילה, מילה אחת. בוא לפה, איציק, תביא כיסא, מילה אחת מדברים פה, שהיא לא בתפילה, אני סוגר את המקום הזה, והלך $1,000,000 לפח. מחזיר את הספרי תורה, מוסר את הבניין, נגמר הסיפור. רוצים לבוא לפה להתפלל? תתפללו כמו שצריך, לא תבואו לנעץ פה את השם. לא תביאו לכאן אייפונים ותצלמו בר מצווה, לא תבואו עם מכוניות ותחנו אותם על המדרכה ותיכנסו בעזות פנים, חוצפה כזאת. אתם לא תבזו את התורה ואת השם בתוך בית הכנסת. מספיק אתם עושים את זה בחוף הים בשבת. לא תיכנסו לבית השם ותבזו אותו בבית הכנסת. אין. יהיו 5 איש בבית הכנסת, נפלל בלי מניין, עדיף. זה רב אמיתי. לא אחד שנכנע לכסף. ויש לו איזה נשיא מחלל שבת, שהוא בעצמו נשוי לגויה. שומעים?
יש איזה רב אחד באמריקה, היום שמעתי, שפיתרו אותו. פיתרו אותו. רק היום נודע לי, אני דיברתי פעם בבית הכנסת שלו. מה נודע לי היום? כמה הייתה המשכורת שלו? עכשיו אני הבנתי למה הוא לא אמר בחיים מוסר. פחד לאבד את העבודה. כמה היה המשכורת השנתית שלו, נו? והוא בקושי הופיע בכלל, חוץ משבתות קצת, זהו, לא לימה כלום, קושי היה שם. כמה הייתה המשכורת שלו, רבותיי? 700 אלף דולר בשנה, פלוס ים של עטבות, בקיצור 2 מיליון דולר בשנה. שמו לו וילה, בית של 3.5 מיליון דולר, בשכונה יוקרתית, בית ש... שהעלות של לגור בו 3.5 מיליון דולר בשנה. 700 אלף דולר, לא שקל. בוקר טוב. 700 אלף דולר בשנה, סליחה, בשנה. בלבלת אותי. אבל יש אחד מרוויח יותר ממנו, רשע מרושע. זה לפחות לא רשע. זה רב אורתודוקסי, רק מה פוחד להגיד מוסר, שלא יפטרו אותו, בסדר. יש הרבה כאלה, אבל יש אחד רשע מרושע, הוא בכלל קונסרבטיבי, הוא אומר שלא הייתה יציאת מצרים. יותר גרוע מכומר בכנסייה. כומר בכנסייה מלמד על יציאת מצרים, מחבל ערבי במסגד מלמד על יציאת מצרים ועל אברהם ושרה ועל ירידת בני ישראל למצרים, ואחד שקורא לעצמו רב, קליפה הוא, מה הוא? הוא רב, הוא קליפה. אומר, לא הייתה יציאת מצרים באמת. שומעים? מיליון דולר משכורת. בערימה הזאת של הדולרים יתגנו אותו. בעולם האמת. אני נותן עכשיו כמה דקות לשאלות, אם יש שאלות, אם לא סיימנו לערב, כן. השאלה שלך היא מסובכת, היא שואלת על קרוב משפחה שנשוי לגויה ויש לו ילדים גויים ממנה והם באים לפעמים לחופשת מולדת, איך צריכים להתנהג אליו בתור חוזרת בתשובה חרדית? אז באמת יש מצווה לקרב כל יהודי, אבל זה אך ורק בתנאי שלא מתפשרים כהוא זה על חוקי התורה. אי אפשר לקרב יהודי על זה שנהיה כמוהו חצי מחללי שבת. יאללה בוא אחי, הנה אני אבוא איתך באוטו גם בשבת, אתה תפתח לי את הדלת, אני אבוא איתך למגרש של ביתר, אני אשב איתך במשחק, אני לא באמת נוהג, אתה רק תפתח כי אתה במילא כבר נוהג, העיקר שאני אהיה איתך בשבת ואני אגיד לך דברי תורה בדרך, זה לא עובד ככה. אי אפשר להוריד את עצמנו לרמה שלהם כדי שיחזרו בתשובה, אלא צריכים להעלות אותם לרמה של התורה. מובן או לא? אוקיי, עכשיו תקשיבו לי טוב. הרבה פעמים גם הם לא אשמים במצבם, הם לא ידעו, הם גידלו אותם כמו גויים, הם לא יודעים שום דבר, אז קשה באמת לשפוט אותם, אבל דבר אחד הוא בוודאי ובוודאי, לקבל אותם בפשעם אסור. מה הפירוש? לא יכולה להכניס אחד כזה שחיים גויה והילדים שלו גויים אלייך הביתה שיש לך ילדים דתיים חרדים, ישבו וישחקו איתם? הוא ידבר איתו על כל מיני דברים שהוא שמע שם בכנסייה, או בבית ספר בגרמניה, או בארצות הברית. בתוך יומיים הוא יהרוס את כל הילדים. ספר להם כל מיני דברים שהוא רואה באינטרנט. הרי אין עליהם פיקוח על הילדים האלה. אבל זה לא רק על גויים, זה גם על חילונים. אם עכשיו את מכניסה ילדים חילונים לבית, יש להם כל אחד משחקים, דברים, גישה לאינטרנט, רואים פורנוגרפיה בגיל צעיר. אלה עכשיו תשימי עם ילד שהולך לומד גמרא בישיבה, משנה, דרך ארץ, פתאום יחילו לדבר איתו על הדברים האלה, עשית ככה, אתה יודע ככה, בוא אני אראה לך משהו. בתוך 2 דקות נגמר הסיפור של הילד הזה, גמר לך על הילד לכל החיים. מה זה, ילדים זה אוצר, מה? מי מוכן לאבד את האוצר שלו בשביל איזה קרוב משפחה שיבוא לבקר? לכן צריכים לעשות את הבית בונקר, בונקר מוקף בכמה חומות,
לא מכניסים כל אחד לבית, גם לא עורכים לשבת. כבוד הרב, רוצים לקרב. מותר לך לקרב על הדם של הילדים שלך? מי נתן לך רשות? רבי יוסי בר קיסמה פגש אותו איזה מיליונר ברחוב, תבוא אלינו לשכונה, תלמד אותנו תורה, אין לנו רב, ניתן לך את כל הכסף והזהב שבעולם. מה הוא ענה להם? לעולם אין אני דר אלא במקום של תורה. אין אצלכם תורה, אני לא יכול לבוא, איפה אני אשים את הילדים שלי? איפה הילדים שלי יגדלו? אין ישיבה, אין כלום. מה, אני אבוא ללמד אתכם תורה והילדים שלי יהיו גויים? מה פתאום? לא מכניסים כאלה אנשים לבית, לא נותנים להם לדבר בשולחן שבת, השטויות שהם מדברים, יש להם קעקועים, הם מורידים את החולצה, מסתובבים ליד הילדים בבוקר שהם קמים, או כל מיני מחליפים חולצה, אין להם בדיוק את הערכים של יהודי שומר מצוות. מסתובב ליד הילד שלך, כל הגוף שלו אישה ערומה על כתף שמאל, עוד אחת על כתף ימין, והילד שלך החרדי שעכשיו חזר מתלמוד תורה יראה את הדברים האלה. זה מצווה הבאה בעבירה, איזה מצווה יש פה? לא לנקוט ברגש, רק שכל. אחיך, אהוב נפשך, שאתה מוכן למות בשבילו, אסור לך להכניס אותו לבית. אם בבית הוא יסכן את הילדים שלך, אם הוא בן אדם לא צנוע והוא יתחיל להסתכל על אשתך, אתה מכיר הרי את אחיך, אתה יודע מי הוא, אסור להכניס אותו לבית, מה השאלה בכלל? אם הוא יתחיל לדבר עכשיו את הכללות שהוא מדבר באופן קבוע, הרי למשל יש אנשים שהם לא שולטים, כל מילה שנייה שיוצאת להם מהפה זה כללה. במיוחד באמריקה זה הסלנג שלהם, F-D's, F-D's, ככה הם מדברים. לא מתוך רוע, מתוך הרגל, הילד שלך מקבל אלם פתאום. מה זה, איך הוא מדבר, מה זה? קבל אלם, אמור. ואם יש לו גם ילדים, כל מיני קרבולות, מגולח פה, כל מיני קרניים של קרנפים מימין, משמאל, והילד שלך רואה את זה, מה את חושבת שנייה לו? בלבולים. בלבולים גמורים, מה? הוא מספר לו שהם גומרים בית ספר באחד בצהריים, והוא משחק כדורגל והולך לים, והילד הזה חושב, אני בתלמוד תורה עד 5-6. זה נזק, רבותיי. צריכים לשמור על הנשמות האלה יותר ממה שאתם שומרים על החיים שלכם. מה, אנשים מסרו נפש שהילדים שלהם לא יידרדרו ביהדות. מסרו נפש. יש נשים בשואה נתנו את התינוקות שלהם לנאצי, התחננו, תהרוג אותו לפני שיהיה מאוחר. למה? כי רצו לקחת אותם לכנסיות, שהבתי יתומים של הכנסיות הנוצריות יגדלו אותם. אז יש נשים, אמרו, עדיף שימות עכשיו צדיק, ילך לגן עדן, מאשר יגדל נוצרי, עובד אלילי, מאמין ביושקה. נתנו את הילד, עשה טובה, תהרוג אותו לפני שמעלים אותי למסעית, שאני אהיה רגוע. שומעים? והאחרים מה עשו? לא אכפת להם מהשם שיגדל נוצרי, העיקר שיחיה. מה יחיה? יחיה עובד אלילי וילך לגיהנום? מה? יש מעשה שהיה, פעם היה במרוקו, רב אחד גדול מאוד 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 מאוד, הרב טולדנו, הרב ברוך טולדנו קראו לו. הוא היה ענק, גם היה צדיק וגם היה תלמיד חכם, הוא היה אחד מהרבנים החשובים שהיו במרוקו בדור האחרון. אני שהייתי במונטריאול, הכרתי כמה מהתלמידים שלמדו אצלו בילדותם. שהם כבר היום זקנים בקנדה. הוא היה כמובן דובר צרפתית, כמו המרוקאים, ויום אחד היה איזה רב אשכנזי, אני חושב, אני זוכר, השם שלו היה אורוביץ, אבל יכול להיות שאני טועה בשם, שהוא רצה ללכת לצרפת כי הגיע לאוזנו שמועה שמאות ילדים יהודים בשואה נלקחו לבית יתומים בצרפת, וגידלו אותם שם כגויים, כנוצרים, זה בתי יתומים גדולים, ענקים, זה כמו דירות, עם חומות, מבצרים שם. עכשיו צריך מישהו שדובר צרפתית, אז ביקש לרב טולדנו שילך איתו. הוא דובר צרפתית והוא דובר יידיש, השני. הלכו שניהם, דפקו שם בחומות וזה, פותחת איזה נזירה. באנו לדבר פה עם האחראי, מי האחראי? מי אתם? יש לכם גישה? לא, זה היה כומר כך וכך. תגידי לו, שני הרבנים באו במיוחד מישראל לדבר איתו. הלכו, שאלו, הכניס אותם. אמר לו לכומר, באנו לקחת את כל הילדים היהודים מהמלחמה שנתנו לכם. הכומר אומר לו, מאיפה אני יודע מי יהודי מי לא פה? כולם מהשם תינוקות הם פה. אנחנו לא יודעים. אמר לו, תן לי 5 דקות, אני אגיד לך כולם פה מי הם יהודים.
כומר היה סקרן. אומר לנו, בבקשה, תגיד לי. הרב, הוא דיבר איתו עם הכומר בצרפתית, הרב טולדנו. הרב האשכנזי צעק בעברה אשכנזית, שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. עשרות של עשרות של ילדים התחילו לצעוק, מאמי, מאמי, תתה. התחילו, רצו, תפסו לו ביד. זה היה הזיכרון שהיה להם, שהאימא הייתה משקיבה אותם לפני שהלכו לישון. איך שהם שמעו את זה? באינסטינקט, התחילו לצעוק, מאמי, מאמי. ילדים, שכבר מסכנים, גדלים אותם כמו גויים צרפתיים שם. רצו כולם, תפסו לו ביד, אפילו הכומר שם בכה. מה לו, קח אותם מהר לפני שמישהו יבוא. לקחו את כולם, הביאו אותם פה לארץ והצילו אותם. נשמה יהודית, מה זה צחוק? ואם לא היו הולכים שני הרבנים לשם, ואם אשתו של הרב קוק לא הייתה הולכת לחפש את הילדים של אדון אלבז, שהביאו אותו לארץ ממרוקו ושמו אותו באיזה קיבוץ לעבוד פה, ולקחו לו את הילדים, שמו אותם בקיבוץ של כופרים, והיא ראתה שהוא עצוב, הוא עובד בשדה והוא עצוב. הרבנית קוק, היא באה, הביאה לו מים, שלום אדוני, למה אתה כזה עצוב? אמר לה, איך אני לא אהיה עצוב, לקחו לי את שני הילדים הדתיים, הצדיקים שלי, שמו אותם בקיבוץ, שמעתי שזה מקום לא טוב. הוא לא הכיר, הוא בא ממרוקו. אם אני אלך לשם, לקיבוץ, ואני אגיד שאני באתי לקח אותם לישיבה של בעלי, הם יבואו? בטח, הם אוהבים תורה, הם צדיקים. הוא נתן לה את השם ואת המקום, היא נסעה באוטובוסים יום שלם, זה לא כמו היום, אתה נכנס לאוטו, כבישים, צ'יק צ'ק, חורש את הארץ וכמה שעות. היא הגיעה לשם, היא לקחה משם את הילדים, הביאה אותם לישיבה, מי אחד מהילדים האלה? הרב ראובן אלבז, הראשון שהתחיל את מהפכת התשובה בארץ ישראל. הראשון, לא נשכוח. באו הרבה אחריו, חלק יותר גדולים, חלק פחות, אבל הוא הראשון. גם אם אולי הוא לא היה הכי גדול מכל המחזירים בתשובה שהיו פה, אבל הראשון יש לו פינה מיוחדת, למה? בלעדיו לא היה מתחיל כלום אחר כך. אז יש לו גם זכויות על כל אלה שבאו אחר כך, מובן? והוא הקים פה, כשמעתי, מעל 200 מוסדות בארץ. חוץ מישיבת אור החיים, שזה אימפריה לבעלי תשובה בירושלים, יש לו לבנות, לילדים, גני... אור החיים זה כבר אימפריה. זה לא צחוק. וכל הזכויות שלו, למי הולך? לרבנית קוק, עליה שלום. שנסעה באוטובוסים להציל שתי ילדים יהודים מהקיבוץ. איך אפשר שלא לפקוד, תגידו לי אתם. אנחנו סיימנו להיום, אלא אם כן יש עוד שאלות. ברוך השם, תודה רבה למארגנים, תודה רבה. מחר בעזרת השם אני מדבר בבני ברק, צר אביגל כהן ביחווה דעת, יום רביעי ברמת גן, וסיימנו את המסע. יום חמישי סמינר עד מוצאי שבת, ואני חוזר לארצות הברית. תודה רבה לכם, לילה טוב. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.